אנחנו בשביעי ליולי 2023 מראיינים את דני הרינג בביתו ברמת השרון. דני, ספר לנו בבקשה את הסיפור שלך ותתחיל מההורים, מאיפה נולדת ומתי ועל המשפחה. אני יליד יוני 1954, נולדתי בקריה, בבית חולים הקריה בתל אביב. יש לי אח אחד שצעיר ממני בכשנתיים וחצי, עמי, שבהמשך הוא גם איכשהו משתלב בסיפור מלחמה שלי. ההורים שלי, אמי הייתה אחות עוד בצבא האדום במלחמת העולם השנייה, ועיקר המלחמה שלה ועיקר הזיכרונות שאני זוכר ששמעתי ממנה, זה הייתה לקרבות שהיו בסטלינגרד, ששם למעשה הצבא הגרמני הנאצי נשבר גם בגלל המלחמה העיקשת של הצבא האדום וגם בגלל הנסיבות מסביב של גם הסביבתיות וגם האקלימיות. אבא שלי היה שנים הוא היה מרצה באוניברסיטה ולימד משפטים בשלוחה של הפקולטה למשפטים של האוניברסיטה העברית, אבל בתל אביב הייתה שלוחה שקראו לזה בית ספר למשפט וכלכלה. הוא היה תקופה מסוימת עוד במלחמת יום כיפור חבר כנסת מטעם אחת מהמפלגות. במלחמת יום כיפור, במלחמת העצמאות, סליחה, אבא שלי היה סגן בחטיבה 7 בקרבות בלטרון. דרך אגב, ההגעה שלי לשריון היא לא הייתה מיידית, אבל היא הייתה מעין סגירת מעגל, שגם אבי התחיל בשריון וגם אני סיימתי את השירות הצבאי שלי בשריון. גם אחי שירת בשריון. מה שמות ההורים? ההורים, השם האב הוא זאב ושם האם ברוניה. אבי היה במשך שנים אחרי מלחמת העולם השנייה, הוא ישב באירופה אחרי שהם פירקו את הבריגדה היהודית. הוא היה חייל בבריגדה היהודית, ואז הוא היה אחראי על ארגון שהקים ההגנה, הקים בן גוריון, שקראו לזה שארית הפליטה, המרכז לגולה, ששם ריכזו ניצולי שואה מהמחנות וגם לא מהמחנות על מנת להעלות אותם ארצה. אבא שלי היה אחד ממפקדי המבצע והוגי מבצע שקראו לו מבצע הכפילים. זה היה מבצע באמת הירואי של כ-120 חיילי בריגדה שהשתחררו. הבריטים החליטו לפרק את הבריגדה היהודית בתום מלחמת העולם השנייה. כמובן שכל חיילי הבריגדה היהודית היו יהודים שגרו בארץ ישראל, מה שהיה אז פלסטינאי עוד לפני קום המדינה, והם יכלו לחזור למדינה, והיו להם תעודות כדי לחזור ארצה, לארץ ישראל. אבי נשאר וריכז את הפעילות שם באירופה, והמבצע של מבצע הכפילים הוא מבצע שבו התנדבו או נדבו כ-120 חיילי בריגדה, שבמקום שהם יחזרו לארץ, הם השאילו את הזהות שלהם, את סיפור החיים שלהם ואת התעודות שלהם לניצולי שואה, שהיו גם דומים להם פחות או יותר פיזית, ובמשך חודשים עשו להם ככה באינדוקטרינציה, סיפרו להם את סיפור החיים שלהם, ויצרו כפילים, ואותם 100 ניצולי שואה כפילים עלו לארץ באופן לגלי עם התעודות של אותם חיילי בריגדה שנשארו, וזה היה אחד מזה, קוראים לזה מבצע הכפילים, מבצע שמתועד גם ביד ושם וגם במוזיאון, במוזיאון הגדודים העבריים.
איך אבא חזר לארץ? אבא חזר לארץ שהוא סיים את הפעילות שלו, הוא ישב בעיקר הזמן, הוא ישב כמה שנים בברלין ובפרנקפורט, שם הוא ניהל את כל הדברים. הוא גם זה שארגן את הביקור הראשון, אם לא היחיד, נדמה לי, של בן גוריון במחנות. ואז הוא חזר לארץ והוא התיישב במה שנקרא בתל אביב, לא חזר לקיבוץ שהם הקימו שם. איזה קיבוץ? קיבוץ רמת דוד, והוא התחיל את הפעילות האקדמית ויותר מאוחר גם את הפעילות הציבורית שלו. לימים הוא גמר משפטים גם בחו"ל וגמר את בית ספר תואר שני בלונדון, את הלונדון סקול אוף אקונומי, ואמי עבדה במשך שנים כאחות בשירותי הרפואה בארץ. ומתי אמא עלתה לארץ? אמי עלתה לארץ, למעשה אמי עשתה את כל המסלול ממזרח אירופה בתום המלחמה דרך האלפים, סיפור שהוא כנראה אופייני להרבה מאוד סיפורים דומים של אנשים שאו שיצאו מהשואה או מהמחנות או שלא היו במחנות אבל עברו כמו שהיא עברה את המלחמה במלחמות עם הצבא האדום כחלק מהצבא האדום, ואז היא הגיעה לטריאסט, לעיר נמל באיטליה, אחרי מסע מפרך רגלי דרך האלפים עם אחיה, ועלו על אונייה בשם מולדת והגיעו לארץ, ואחותה שהייתה ממקימי כפר החורש חיכתה לה על הרציף בחיפה, והיא ידעה שהיא מחכה לה, אבל הבריטים ששלטו אז, המנדט הבריטי היה בארץ, זה היה בסביבות שנת 40, אז היה ב-46, בין 46 ל-47, והבריטים הורו לאונייה המולדת לעשות סיבוב פרסה בים, ואת כל האונייה, כמו אוניות אחרות, הכריחו להגיע לקפריסין, שם הקימו מחנות של העקורים ושל הניצולים, והייתה אחות במחנה של הילדים, וטיפלה בילדים שהיו יתומים, ניצולי שואה שהיו במחנה של הילדים שם. הסיפורים שלה עד היום מרגשים אותי. היה שם קצין בריטי שעזר לה מאוד, כנראה התלהב ממנה, היא הייתה אישה מאוד יפה. והיה מעביר לדרך הגדר תחבושות וכל מיני פרודוקטים אחרים שהיא הייתה צריכה כדי לטפל בילדים, ביתומים היהודיים האלה. ואז באיזושהי הזדמנות היא התחפשה לילדה, היא הייתה נראית כמו ילדה, ויחד עם הילדים היא עלתה לארץ בינואר 48, חצי שנה או 5 חודשים לפני ההכרזה של בן גוריון על הקמת המדינה. והיא התחילה לעבוד בארץ כאחות, וסיפרה לי איך גם היא עברה ייסורי קליטה, ואיך מילא היא עברה את כל החיתויים שעברו העולים נוספים יותר מאוחר וכולי, אבל גם היחס אליה היה יחס קר ומזלזל ופוגע, וזלזלו באוכלוסייה הזאת ובא כאחות, תיקחו ממני את האחות הזאת, הייתה אומרת האחות הראשית, אבל אחר כך ראו מה היא מסוגלת לעשות ומה היא יודעת ואיזה ניסיון היא מביאה מהקרבות שהיא עברה בסטלינגרד במלחמת העולם השנייה. זהו, אנחנו גדלנו, בילינו את כל הילדות שלנו בשכונה נהדרת בדרום מזרח תל אביב, מיד אליהו, נושקת לגבעת בטיח. היום יש שם פארק שאני לא יודע איך הוא נקרא לו. מצד אחד יש את שכונת התקווה ושכונת הקפקזים, וזו הייתה מאוד הטרוגנית עם פולנים ורוסים וקפקזים ומבדלניקים ורופאים ועיתונאים מכל הבעל היד, בית כנסת אשכנזי, בית כנסת ספרדי, 3 ספריות, מכולת, היו חיים נהדרים, בריכה אולימפית, גלית שלא נמצאת היום ולא קיימת, מגרש כדורסל
עד היום נמצא, פלאפל משה שעד היום נמצא. היו לנו חיים שם באמת נהדרים, בית ספר תיכון שהיה אחד מבתי הספר התיכון הטובים בתל אביב, תיכון ט', שהיה ידוע גם ברמה שלו וגם בספורטאים שהוא הוציא, כי זה היה בית ספר של מצטייני ספורט. לא היו אז חטיבות, אבל היו לפחות 3-4 בתי ספר יסודיים, והיית יכול לשמוע עיראקית ויידיש ורוסית ופולנית ובליל של שפות וריחות ואוכל, באמת שכונה מדהימה, מדהימה, היו חיים, הילדות באמת הייתה מיוחדת וטובה. זהו, וכשסיימתי את התיכון ב-72, התגייסתי בנובמבר, הגעתי למקום מסוים בצבא, ומשם הגעתי, נגיד ככה, לא הצלחתי להישאר איפה שהגעתי, ואז העבירו אותנו, את כל אלה שנפלו ולא הצליחו, העבירו להנדסה קרבית, ובהנדסה קרבית ביקשתי שאני רוצה לעבור לשריון, למה רצית שריון? כי אבא שלי היה, כי אם לא הייתי איפה שרציתי להיות, והנדסה קרבית לא דיבר אליי למען האמת, אז אמרתי, טוב, אז נלך לשריון. גם אבא שלי, כמו שאמרתי, היה סגן בחטיבה 7, בקרבות לטרון ב-48. אז לא חשבתי לסגור מעגל, אבל אמרתי, נלך לשריון. יש בטנקים תמיד משהו כזה, כלי גדול, אמתני, כאילו מגן, אחר כך הבנתי שהוא גם יכול להיות מטרה בפני עצמו, אבל זה מצא חן בעיניי, והגעתי לטירונות שהייתה ברפיח. הטירונות כבר הייתה לקראת סיום, היא הייתה טירונות נמשכה כ3 חודשים, ואני הגעתי לחודש האחרון של הטירונות. כשנכנסתי לטירונות, לאוהל, למבנה של הטירונות, אני שומע מהקצה צעקה, הרינג בוא לפה, ולא ידעתי מי, הם ישבו באיזו הפסקת צהריים, והלכתי לקול הזה שקרא אליי, ושם פגשתי את צביקה צימר, שלימים היינו באותה פלוגה למ"ת בגדוד 9, ושמחתי נורא והתחבקתי, ושמחתי שראיתי אותו, כי ראיתי פנים מוכרות. הכרתי אותו לפני כן, כי ההורים שלנו, אמא שלי ואמא שלו היו מאותה עיר, וההורים הכירו. זה היה קיבוץ של פנחס לבון, מה שקראו, פנחס לבון היה מהדמויות המוכרות בקיבוץ הזה, ואבא שלי באיזשהו שלב שהיה בפעילות הציבורית, אמנם היה בצד של בן גוריון, אבל מאוד חשב שגם נגרם עוול מסוים לפנחס לבון, ואנחנו היינו קרובים. ולכן הכרתי את צביקה עוד מהתקופה של הילדות, שהיינו מבקרים די הרבה בקיבוץ חולדה, שזה היה הקיבוץ של צביקה צימר, שלימים ביום השני של המלחמה, ב7 באוקטובר נהרג, ואני עוד אספר עליו. והוא אימץ אותי וחיבק אותי, והקליטה הייתה מהירה וטובה. ועשיתי את הטירונות בסדר, אני לא יודע אם החברים שלי הזכירו את זה או לא, אבל אני סיימתי, למרות שהייתי רק חודש והם היו 3 חודשים, סיימתי את הטירונות בהצטיינות וקיבלתי את הרש מציפורי, נזכרתי בו, האלוף ציפורי, או שהוא היה תת-אלוף. ומרפיח עברנו לג'וליס, לבית הספר לשריון, למקצועות, ובמבחנים שעשו לנו חילקו אותנו לנהגים, זה נקרא מגמת נטר, ויש את הטענים הקשרים שהם יחד עם התותחנים, ואותי מה שנקרא קטלגו או שמו כתותחן. אני חושב שכבר שם הייתי תותחן טוב, אני חושב שהייתי אחד מהצלפים הטובים, ובחלוף 50 שנה, אפשר להגיד בצניעות, אבל לא בצניעות יתר, שהייתי צלף טוב, אפילו טוב מאוד,
וגם לימים הצוות שלנו היה מהמצטיינים תמיד בתרגולים החטיבתיים, כצוות שהיה פוגע טוב ומהר ובמינימום טיווח למטרות. בסיום בית ספר לשריון ירדנו לסיני, לבירת מדה, ושם במסגרת גדוד 9, נקלטנו בגדוד 9, המג"ד היה יום טוב, ושם עשינו מה שנקרא צמ"פ, צוות מחלקה פלוגה. זה אימון שבו מאמנים את השריונאים אחרי בית ספר לשריון, שם עושים את אימוני צוות מחלקה פלוגה, ומגבשים את החייל לאיש שריון, לאיש צוות שריון. ואני מוכרח להגיד הביאו אותנו לחיילות ולאנשי צוות מקצועיים כשריונאים ברמה גבוהה וטובה מאוד. הראיה שאני חושב שזה גם בא לידי ביטוי במהלך מלחמת יום כיפור. זה היה הצוות שהיית איתו עכשיו, זה עדיין לא מחלקים, כן, שם כבר חילקו לצוותות, והצוות, אני הייתי במחלקה, בפלוגה למד, היו שם 3 פלוגות, למד, חף ומם. מם זה הייתה הפלוגה של הוותיקים יותר, חף זה הייתה הפלוגה השנייה, ולמד זה הייתה הפלוגה שלי, שהמ"פ שלה היה אורי אקמן. תקופה מסוימת הסמ"פ היה יונתן צוובנר, אורי אקמן היה המ"פ, יום טוב היה המג"ד, ואני נקלטתי במחלקה של שאול מוזס. שאול מוזס היה אז סגן, הוא היה המ"מ הוותיק ביותר, המנוסה ביותר, ואני הייתי בצוות שלו, תותחן. בצוות הזה היה מוטי בר ציון הנהג, שנמצא, חי כבר כמה שנים בחוף המערבי, עוד היה חבר שלי מתנועת הנוער העובד בתקופה של התיכון, חבר שלי טוב עד היום. איש צוות שני היה אילן בר, אני חושב שהיום הוא כבר בפנסיה, אבל הוא היה רופא. אני והוא התחלנו ביחד ללמוד רפואה באיטליה, בפירנצה. הוא המשיך, אני מסיבות כאלה ואחרות פרשתי אחרי כמה חודשים, ולימים הוא היה מנהל מחלקה ומנהל יחידה באסף הרופא ובקפלן, והוא היה הטען קשר שלי, ושאול היה מפקד הטנק ומפקד המחלקה. המחלקה הייתה עם עוד 2 סמלים, סמל צעיר, מה שנקרא סמל גור בשם יהודה חרלובסקי. זה היה צוות שהייתנו אחר כך במלחמה בבודפסט. זה היה צוות של יהודה חרלובסקי, ושם היה, הנהג היה גולדשטיין, גם כן לימים היה רופא, רוני מרמת הכובש, מקיבוץ רמת הכובש, וגבי מוצרי שהיה התותחן, והיה את הצוות של שלמה הרמן, שאני אדבר על הצוות הזה ואחר כך יותר מאוחר. ובסך הכל חווינו, כמו שאמרתי, אימונים מאוד מאוד אינטנסיביים, אבל טובים, ובסיום האימון הזה שנקרא צמ"פ, ירדנו לקו. הקו היה הגזרה הצפונית של תעלת סואץ. אנחנו הגענו למקום, יש מתחם במפת סיריוס, שאני אראה אותה אחר כך. יש במפת סיריוס, מפת סיריוס היא מפת הקוד ששימשה את הצבא במלחמת יום כיפור, וגם עובר לפני מלחמת יום כיפור, במהלך יום כיפור ואחרי זה. זאת מפת הקוד, ובמפה הזאת אנחנו ישבנו במקום שנקרא במפה מתחם אוריון, והמתחם הזה של אוריון כלל את קטיה, שזה היה מקום שישבו 2 הפלוגות למד וחף, וחצב, שזה היה תעוז, וחצב שהיה בסמוך לקטיה, ששם ישבה מפקדת הגדוד, ובתעוז קצת יותר דרומי מאיתנו, שנקרא במפת סיריוס צ'רצ'יל, ישבה פלוגת
מהם פלוגת הוותיקים. למעשה, כל הגדוד ישב בחצב מפקדת הגדוד, בקטיה ישבו שתי הפלוגות, כמו שאמרתי, ובצ'רצ'יל ישבה הפלוגה השלישית, וחוץ ממחלקת טנקים אחת, לאורך כל קו התעלה, כל פלוגות הטנקים וכל מחלקות הטנקים ישבו בתעוזים האלה, שהיו רחוקים כ-30-35 קילומטר מהתעלה. אני רק כדי לסבר את העין, אני אציג את המקטע של מפת סיריוס, שהיא המפה, את הקטע הרלוונטי של הגזרה הצפונית. תשים את זה ככה, כן. כן, ופה רואים, למעשה כאן רואים את הפתחה של התעלה, את העיר פורט פואד ופורט סעיד, ואת התעלה שיורדת מצפון לדרום, ולאורך התעלה יש את המוצבים. לאורך כל קו התעלה, בתקופה ההיא היו למעלה מ-30 מוצבים, אבל רק 16 מהם היו פעילים, כאשר 8, מחצית מכל המוצבים הפעילים לאורך כל התעלה, היו בגזרה הצפונית. אורך כל כביש חתם שהלך, מה שנקרא מזרחית לתעלה, בצד שלנו, מצפון לדרום, קראו לזה ציר חתם, זה היה באורך של כ-160 קילומטר. 70 קילומטר או למעלה מ-70 קילומטר הייתה הגזרה הצפונית. אם פה פורט פואד ופורט סעיד, המקום הזה שאני מצביע עליו כאן, זה מוצב אורקל, שידוע גם בשם שלו טמפו, זה היה השם במפה לפני אורקל, וזה הים התיכון, ואנחנו, זה מוצב בודפסט שאנחנו אחר כך נדבר עליו. כל האזור הזה, זה הגזרה הצפונית, מאורקל בצפון ועד קנטרה, ששם מול קנטרה היו מוצבים בשם מילאנו ומפרקת, שזה היו המוצבים הדרומיים ביותר בגזרה של גדוד 9. עוד דבר שהוא נורא חשוב, צריך לדעת שמהקצה של בודפסט, הקו המשולש הזה, בודפסט, אורקל, פורט פואד, המשולש הזה לא נכבש במלחמת ששת הימים, וזה היה שטח שהוא היה בשליטה מצרית. זה היה בצד המזרחי. זה היה בצד המזרחי של סיני, והמשולש הזה מסיבות כאלה ואחרות לא נכבש על ידי צה"ל. הוא היה גם מרובה ביצות, כמו בכלל בגזרה הצפונית היו ביצות שהם היו באוכרינו, ואני אספר על זה בהמשך. היה קשה לעבור שם. היה קשה מאוד לעבור, ואז צה"ל פיתח שם כבישים שקראו להם כבישי פלסטיק. הכבישים האלה היו כבישים שפרסו עליהם יריות פלסטיק מסוימות, ועליהם סללו איזשהו מצע, וככה טנקים ורקם ורכב יכול היה לעבור עליהם. זה חילק פשוט את המשקל של הרקם וכל מה שנסע עליו, בצורה של זה לא שקע בביצות. אבל זה היה קצת בעייתי במלחמה. במלחמה זה היה בעייתי, במלחמה זה היה בעייתי מאוד, משום שזה טווח, ואני אספר את הסיפור הזה בהמשך. מה שצריך לדעת עוד, שגם אנחנו כשהיינו בבודפסט, אני קצת מקדים דבר מאוחר למוקדם, זה היה המוצב המצרי מולנו, אריסה, עין ריש סמך ה', ובין אריסה, המוצב המצרי, לבין בודפסט, יש תא שטח, יבשה. כל המוצבים האחרים, בינם לבין הצד המצרי, יש תעלת סואץ. המקום היחיד שבו היה סרטון, יבשה, תא שטח יבשתי, זה היה בין בודפסט לבין אריסה, שהייתה מה שנקרא מצפון מערב לבודפסט. חשוב לדעת את זה כי זה חשוב להמשך של הסיפור של המלחמה. אני לא אעלה אולי עכשיו בכל התרשים של המוצבים, אבל כמו שאמרתי, בגזרה של גדוד 9, שהייתה גזרה של כ-70 קילומטר, וצריך לדעת, למיטב ידיעתי, האורך הקו ברמת הגולן
עם כל הכמות שהייתה שמה, הייתה כ-70-80 קילומטר. זאת אומרת, גדוד 9 עמד בימי המלחמה, בימים שבהם הוא נלחם בגזרה הצפונית, בגזרה שהייתה ברוחב כמו רמת הגולן. אז אני אחזור אחורה, אחרי שהסברתי קצת, ישבנו בקטיה, ולמעשה אנחנו, הצוות שלנו, בגלל ששאולי היה המ"מ הוותיק, והיות ובאורקל, בגלל שהוא היה מרוחק ומבודד, היה באופן קבוע שם, הייתה שם באופן קבוע מחלקת טנקים, החליטו ששאולי, שהוא המ"מ הוותיק, הוא יהיה המ"מ עם המחלקה שלו ועם 3 הטנקים שישבו דרך קבע באורקל. ובמשך כחודשיים וחצי עשינו את הקו באורקל. שאר המחלקה, שאר הפלוגה, פלוגה למד, חוץ מהמחלקה שלנו, פלוגה חף, ישבו בקטיה, כמו שאמרתי, מפקדת התוי שווה בחצב, ופלוגה מהם ישבה למטה יותר, דרומה יותר, בצ'רצ'יל. ואנחנו היינו באורקל. התעלה הייתה אז ברוחב של אולי 180-200 מטר. ראינו את המצרים יום יום, לפעמים הם מביאים רמקולים גדולים ומשמיעים מוזיקה, לפעמים הם משמיעים מוזיקה מצרית, את קולתום, שהיה באמת כיף לשמוע אותה, ופירייז, ובאמת יש לה, דווקא זה היו אחד מהקטעים האומנותיים שמאוד אהבנו. היו קטעים שלא אהבנו אותם, אבל הם שידרו תעמולה בעברית עילגת על דיין ועל גולדה על הרמטכ"ל, מעין תעמולה כזאת כדי לנסות ולהוריד את המצב רוח שלנו, ואנחנו היינו קוראים להם והיינו צועקים צעקות אחד לשני. ראינו את החיילים, כבר די הכרנו אותם, החיילות הייתה ברמה מאוד נמוכה, הם היו הולכים לפעמים יחפים, בלי נשק, חולצות בחוץ, כמעט כמונו. היינו בנירוונה שלמה שמה. אנחנו כן זכינו לביקורים של המג"ד לפעמים וגם של אמנון רשף, והיו מאמנים אותנו מה קורה במקרה של פקודה, במקרה של חירום שנקרא שובך יונים. אז אתם הייתם חטיבה 14. אנחנו היינו חטיבה 14, היינו למעשה ת"פ חטיבה 14. במלחמה יצאנו, גדוד 9 יצא מהשיוך הפיקודי שלו של חטיבה 14 ועבר ת"פ חטיבה 257 או 252, אני לא זוכר, של אלוש, אלוף משנה אלוש. פנחס לוי, אם אני לא טועה. פנחס? נוי, אני חושב. נוי, סליחה, נכון, פנחס נוי, שהכינוי שלו היה אלוש. ובאמת במלחמה היינו ת"פ שלו, אבל בימי שלום ישבנו שם ואימנו אותנו, ולמעשה צריך להבין מה זה שובך יונים. שובך יונים זו הייתה פקודה של צה"ל למקרה שיש מלחמה או עת חירום. צריך להבין, גם כל המוצבים האלה לא היו מיד אחרי שהסתיימה מלחמת 6 הימים, אלא הם היו כנראה כל מוצבי מה שנקרא קו בר לב. הם היו מוצבים שבנו אותם כ-30 ומשהו מוצבים לאורך התעלה, עם מוצב בודפסט שישב על שפת הים התיכון. הם היו מוצבים מחופרים באדמה, מכוסים עם בונקרים תת-קרקעיים בשביל הצוותות שיחזיקו את המוצבים, מכוסים למעלה עם חלוקי נחל שהיו עטופים ברשתות ברזל, כדי להחזיק את חלוקי הנחל, וחלוקי הנחל למעשה היו אמורים להוות מעין סמיכת הגנה שתקלוט את ההדף ואת הפגזים וההפצצות שיספגו, וכדי לתת מקלט יותר טוב לחיילי המוצבים. לאט לאט המוצבים האלה כנראה שימשו, או שהם היו לקח של מלחמת ההתשה, אבל כשאנחנו היינו בקו, זה כבר היה כמה שנים אחרי מלחמת ההתשה, והקו היה די רגוע מאוד אפילו. עד כדי כך רגוע ש50% ומעלה מהמוצבים היו סגורים ולא מאוישים.
אנחנו בשלב מסוים די סמוך ל-6 לאוקטובר, עזבנו את אורקל וחזרנו לקטיה, המחלקה שלנו, והחליפה אותנו מחלקה של סגן רוט. ושלמה ארמן נשאר במקום הזה על מנת לעזור לסגן רוט, כי שלמה ארמן עם הטנק שלו הכירו כבר את המקום ורצו לעזור למחלקה המוקטנת של רוט. הוא הגיע עם שני צוותים, עם 2 טנקים, כדי שהוא יוכל להיעזר בשלמה ארמן, שכבר היה לו ותק באורקל. אז המחלקה שלכם התפצלה? המחלקה שלנו התפצלה, ואנחנו 2 צוותות של שאול מוזס ושל יהודה חרלובסקי חזרנו לקטיה. אבל עוד לפני שחזרנו לקטיה, ממש בימים האחרונים ראינו בצד המצרי דברים שלא ראינו לפני כן, ודיווחנו אחורה במוצב, בכל מוצב, אבל גם באורקל, שזה היה מוצב ענק. אורקל היה מורכב מ3 מוצבים גדולים מאוד. ואנחנו ישנו באחד האורקליות, אבל הייתה חצר משותפת לכל האורקליות האלה. והיה שם מגדל תצפית, והיינו בתורנויות, עולים ורואים מה קורה בצד המצרי, ומלאים יומן מבצעים, יומן דיווחים. והיינו כותבים שאנחנו שומעים שרשראות בלילה. וכתבנו ודיווחנו אחורה לבלוזה שאנחנו רואים שהטילי עפר בצד המצרי מתרוממים לגבהים מדהימים. ראינו את החיילים מתחילים להיות לבושים בצורה יותר, מה שנקרא, עם סדר ומשמעת, נשק, קפלד, בגדים מסודרים, הרבה מאוד קצינים. בקיצור, הרבה מאוד רקם ראינו. הייתה שם תכונה ובינוי אדיר. דיווחנו אחורה. אז איך שאומרים, גם ביידיש וגם בערבית, אותו גיזוק, אז דיווחנו. אף אחד לא בא, אף אחד לא התייחס לזה, אף אחד לא אמר מה מומי, מה קרה. זה היה יום ולילה. זה היה צריך להדליק אצל מישהו איזה שהם נורות אזהרה, להבין מה קורה. קיבלו את הדיווח, תיקו אותו, וזה היה חלק מהנירוונה, היינו שבויים באיזושהי קונספציה, וזה אחד מהכעסים עד היום שאני לא יכול להשתחרר מהם, גם בחלוף כמעט 50 שנה מאז המלחמה. חזרנו לקטיה, לנווה המדבר. זה היה באמת נווה מדבר, יוסי, זה היה עם דיונות ועצי דקל, והדיונות היו כל כך גבוהות שהן חפקו את הגזעים של התמרים. לא, היית רוצה לקטוף או להגיע לכפות של התמרים, לא היית צריך לטפס על הגזע. גם אנחנו לא היינו בעלי יכולות של לטפס על גזע של תמר כמו ילידים באיזשהו מקום, אבל היית מטפס על דיונה והיית די קרוב כבר לכפות התמרים וגם לפריק שהיה. באמת נירוונה של נווה מדבר. ואז המזל הראשון שאני אמנה בסיפור של המלחמה שלי זה איך אומרים לפעמים, קנאת סופרים תרבה חוכמה, בגלל קנאה, כי לא הייתה לזה איזושהי, לא היה היגיון להחליף אותנו שבועיים לפני תום הקו. היינו אמורים לסיים את הקו ב6-7 באוקטובר. ושבועיים לפני כן התפנינו וחזרנו לקטיה והביאו צוות אחר. המזל שלנו שחזרנו לקטיה ולא נשארנו באורקל, כי גורל הצוותות, גם החיילים שהיו שם המילואימניקים של הגדוד הירושלמי, גדוד 68, וגם החיילים מהפלוגה שלנו, הקצינים והמפקדים וכולי, הגורל שלהם בסופו של דבר שם היה גורל אכזר. חלקם נפלו בשבי, חלקם נהרגו על ידי המצרים, חלקם נהרגו על ידי כוחותינו, חלקם נשבו.
ומאיתנו באירוניה ובציניות אני אגיד זה נחסך כאילו החוויה הזאת. לא שהחוויה שאנחנו עברנו הייתה לא חוויה קשה או חוויה מטלטלת, אבל לא עברנו את החוויה הזאת שעברו החבר'ה שלנו שהחליפו אותנו באורקל. לפני שאני אספר את סיפור בודפשט, צריך לדעת מה זה שובך יונים. התחלתי להגיד את זה ואני ארחיב ואסביר בקצרה. שובך יונים זאת פקודה צה"לית, ככל שהיא רלוונטית לגזרה הצפונית, היא אומרת שכל מחלקת טנקים, מפלוגה למד, מפלוגה חף וגם מהפלוגה הדרומית, מפלוגה מם, במקרה של קריאת שובך יונים או מתן פקודת שובך יונים, כל מחלקה נעה על שכלים מהתעוזים שהיא נמצאת, קטיה או צ'רצ'יל למטה, אל המוצב היהודי שלה. בנו, הכשירו כקילומטר עד 2 מזרחית לכל מוצב, עמדות שקראו להם עמדות סנפיר. העמדות האלה היו עמדות טנקים מלאכותיות שבנו אותם, הרימו אותם עם שיפועים מתאימים לטנקים, על מנת לצדד ולטווח טנק כמו שהוא נדרש וצריך, בזוויות ירי הנחוצות לו, וכל סנפיר כזה או כל מתחם סנפיר כזה, שהיה כמו שאמרתי היה מזרחית למוצבים, לשם הטנקים היו אמורים להגיע. כל מחלקה יהודית למוצב מסוים הייתה צריכה להגיע לעמדת הסנפירים הזאת, ובעמדה הזאת גם היו שפנפנים, מה שנקרא עמדות מסתור לחיילים, היה צריך להיות שם מזון לשעת חירום, תחמושת, בטן, פגזים, נקל לשעת חירום וכו' וכו'. וזו היו אמורים להיות עמדות הטנקים, כאשר המחלקה שלנו, המחלקה של שאול מוזס, הייתה מיועדת להגיע למוצב בודפשט. אני רוצה לחזור, וזה חשוב מאוד, התנועה מהתעוזים האלה, קטיה וצ'רצ'יל, עד ליעד שזה מוצבי התעלה, קרי הסנפירים של כל מחלקה ומחלקה, התנועה לשם היא על שכלים, והיא למרחק של כ-35 קילומטר. זה הזוי, זה מתאים לימי שגרה. גם כן, טנקים לא נוסעים כל כך הרבה, צריכים לנסוע 35-40 קילומטר בנסיעה מנהלתית כזאת לאיזשהו מקום. חבל גם על השעות מנוע וגם על הכל. אבל אנחנו, כמו שאמרתי, היינו מיועדים לבודפשט. אנחנו מעולם לפני המלחמה לא ביצענו, אולי המפקדים כן, אבל אנחנו החיילים מעולם, או אני לפחות, לא זוכר שהצוות שלי ביצע מה שנקרא חבירה על יבש או חבירה פיזית מקטיה לבודפשט. במלחמה זה היה פעם ראשונה? פעם ראשונה שנענו שני הטנקים, ואני בתוך הטנק של שאולי, מקטיה לכיוון צפון, יותר נכון צפון מערב, לכיוון הים, ואחר כך לעלות על ציר מכפדת לכיוון מוצב בודפשט, פעם ראשונה שנענו על הציר הזה. בטח עם טנק, ולפני כן לא עשינו שום חבירה, לא עם נונון, לא איזה חבירה מה שנקרא בעגה הצבאית תתלגית, כלום. לא ידענו בכלל איפה אנחנו נמצאים. לא היינו שם אף פעם. פעם ראשונה שהייתי. פעם ראשונה. וכנ"ל למיטב ידיעתי גם כל שאר המחלקות של הפלוגה. אני לא יודע אם שאול, אני לא יודע אם הקצינים, יכול להיות שהקצינים כן הכירו, בכל זאת אני לא חושב שזה גם היה קו ראשון שלהם, אבל אנחנו כחיילים לא ידענו את זה. וזה גם ציר שהוא בעייתי, אם אורבים לכם שם. נכון, אז אני אגיע לזה, אבל אני רק רוצה עוד לפני שאני נכנס ל-5-6 באוקטובר והסיפור הקונקרטי שלנו, כשבוע לפני המלחמה היה יום הורים. ולכבוד היום הורים הזה פתחו מוצב, ניקו מוצב. זה לא היה מוצב מאויש, כמו שאמרתי, מחצית מהמוצבים לאורך כל התעלה וגם בגזרה הצפונית היו חלקים שהיו לא מאוישים, וניקו אותו יפה, הכינו אותו מה שנקרא, הכינו מוצב למסדר המפקד, הציבו שם הטנק, הצמידו לטנק
למיטב זיכרוני איזה מין סולמות, על מנת להקל על ההורים שלנו שיגיעו ליום ההורים, למוצב, ובאמת ההורים הגיעו גם לקטיה, ואחר כך לקחו אותם למוצב, כדי שיראו ויחוו מה הילדים עושים, מגינים על המולדת, בקו התעלה, ובמקרה מלחמה הם אמורים להגיע לשמה, ואימא שלי, האחות מהצבא האדום מסטלינגרד, הייתה בין ההורים שמה. אימא שלי הייתה ספורטאית, היא נפטרה בגיל קרוב ל-99, וכמעט עד יום מותה היא הייתה שחיינית של יום-יום, באמת אישה מדהימה. היא עלתה על הטנק עם הסולם, על הטובה, וראו מעבר לסוללה הנמוכה של המוצב, ראו את התעלה, וקיבלו הרצאה שזאת היא התעלה וכו' וכו'. וכמובן אמרו להם בהרצאה, זאת התעלה, זה מכשול המים. וכשנשאלה שאלה, מה יקרה אם המצרים ירצו לחצות את זה, אז נאמר שהמצרים לא יעזו לחצות את זה, אין להם את האומץ לחצות את זה, יש כוח הרתעה לצה"ל, וגם אם הם ינסו לחצות, אנחנו נמתין להם, אנחנו נראה להם, ואנחנו נפגע בהם, וגם אנחנו נפעיל נחשי אש, שאמרו שיש איזשהם מתקנים או צינורות אש, שיבהרו ולא ייתנו להם לחצות ולטפס על הסוללות, אם וככל שהם יעזו לחצות את התעלה. ובקיצור, במסגרת הקונספציה ובמסגרת ההיבריס שהיה, אנחנו אחרי מלחמת ששת הימים, שהייתה כשש שנים לפני כן, גם אנחנו גדלנו על 6 ימים מלחמה, חיל אוויר גומר את הכל, השריון גובש את סיני חוץ מהמשולש הקטן הזה למעלה שהצבעתי מקודם. כולנו היינו בקונספציה, אבל כמובן שהצבא היה שבוי בקונספציה הזאת, והדרג המדיני בכל רמותיו היו שבויים שהמצרים לא יעזו, והיה זלזול מוחלט באויב. אמא שלי קראה לי ואמרה לי, תשמע דני, אני בוגרת סטלינגרד. אני ראיתי מלחמה בחיים שלי. אני מבקשת ממך. אל תשבור שמירה, אני יודעת מה זה לשבור. אל תשבור, אל תירדם. אל תישן על הטנק אם תשמור. אם המצרים האלה ירצו לעבור את התעלה, יש לי צמרמורת שאני אומר את זה עכשיו. אם המצרים ירצו לעבור את התעלה, אני אומרת לך, זה 100-200 מטר. זה שלולית של מים. הם יעברו את זה ב-no time. הם יעלו, ושום דבר לא יעצור אותם. ואתם חייבים להיות ערניים, ואתם חייבים לפקוח את העיניים, ולהיות קשובים לדבר הזה, ולא להיות שבויים בקונספציה הזאת, שהם לא יעזו לחצות את התעלה. אחרי שבוע, הנבואה שלה, והייתה אישה חכמה, היא צדקה. דרך אגב, באנקדוטה, בסרט, בסדרה המדהימה שעשו, ותשקוט הארץ, יש שם נדמה לי טק מסוים, שראיינו את אמא שלי, ומיד אחריה מופיע אריק שרון, שהיה אלוף הפיקוד לפני גורדיש, חודשים לפני המלחמה הם התחלפו, ואריק היה ממחוללי או ממקימי מה שאז קראו לזה גח"ל, גוש חירות ליברלים, הוא ייחד אותם, הוא היה בעל יכולות פרויקטור גם בצבא וגם באזרחות, והוא הקים את גוש חירות ליברלים, שלימים זאת הייתה מפלגת האם של הליכוד דהיום. והוא גם כן עומד באיזושהי סרטון תעמולה, כי היו אמורות להיות בחירות בשלהי 73, והוא בסרטון תעמולה, בתעמולה של גח"ל, עמד על שפת התעלה, הצביע על התעלה ואמר, סליחה שאני אומר, דקלם את הדוקטרינה הצה"לית, התפיסה
היהירה, השחצנית, המזלזלת של צה"ל, זאת התעלה, המצרים לא יעברו, אם הם יעזו לעבור, אנחנו נראה להם מה זה. וזה בא מיד אחרי מה שאמא שלי אמרה, דני, תיזהר, אל תישן, תהיה עם עיניים פקוחות. הם יעברו, הם ינסו והם יצליחו לעבור, תהיו מוכנים. זהו, ביום שישי, ב5 באוקטובר, אולי אפילו יום לפני כן, התחיל לנו איזה מין מתח באוויר. הייתה כוננות. פיזרו גם את הטנקים בקטיה. אנחנו כמובן היינו בקטיה, המחלקה המוקטנת הזאת של שאולי, ופיזרו את הטנקים שעמדו לפני כן בשורות שריון, ככה תותחים מצודדים לאותו כיוון, כל טנק מיושר עם הטנק, שריון. בגלל המלחמה פיזרו את הטנקים, שיהיו במרחק אחד מהשני, ופיזרו אותם בין התקלים באותו נווה מדבר מדהים של קטיה. עשו לנו בדיקות, בדקנו בתנים, בדקנו פקל תדל, בדקנו רשתות, בדקנו זיוות וציוד של הטנק, הגיעו איתנו פרסנו את הכל, כל טנק פרס, בדק, השלימו ציוד, זה היה יום חמישי-שישי, עד לרמת תחבושת אישית הייתה הבדיקה, ממש. אמרתי, אימנו אותנו לחיילות טובה, אני חוזר ואומר את זה. היינו חיילים טובים בקונספציה ושבויים בקונספציה מטופשת ולא בדיעבד רק. אבל אני ברשותך אגיד את זה יותר מאוחר. וביום שישי התחילו להחזיר גם אנשים מהבית. אני זוכר שיחה אחת שהייתי עד לה, שצלצלו מהגדוד, מהפלוגה לחיילים או שהיו בחופשה לקראת יום כיפור, או שהיו במחלה, ואחד הטלפונים היה לחייל בשם יצחק איציק בן יוסף. אני זוכר פחות או יותר את השיחה. למיטב זיכרוני, הוא היה חולה, אולי הייתה לו צהבת, אני לא זוכר בדיוק, אני זוכר שיחה איתו ושיחה עם אמא שלו, ודרשו ממנו ופקדו עליו לבוא ולהגיע. והוא אמר שהוא עם גימלים וכו' וכו'. והוא כמובן בסופו הגיע כמו האחרים, ולמיטב זיכרוני וידיעתי ביום כיפור הוא היה בין ההרוגים הראשונים. זה בן יוסף, אבל זאת היא דוגמה למה שקרה. הגדוד שקל ואיבד 67-68 מלוחמיו, רק לפני חודש נהרג אחד מהפצועים קשה, נפטר קצין בשם אבטליון, שהיה מהפצועים הקשים ביותר בגדוד. יום שבת, יום כיפור, חלק מתפללים, חלק צמים, חדר האוכל שהוא לא בשימוש, הפך להיות בית הכנסת. יש מתח, אבל דברים לא ברורים. זאת אומרת, אתה רואה תנועה, מג"ד בא, הולך, הוא אוסף את המפקדים. לקראת שעה 12 או 1, אני לא זוכר בדיוק, נתבקשנו לחלק בינינו את הזמן ולהיות על כל טנק שיהיה איש צוות של אותו טנק, שזה נקרא עמדת נ"מ. ופשוט על הטנק, בצריח של הטנק, בפתח של המפקד, לידו יש מקלע של 03, והיינו, התורן היה אמור לעמוד שמה ולהיות מה שנקרא תצפיתן 03, על כל טנק היה תורן תצפיתן עם מקלע 03. ורק הוא יושב בטנק. רק הוא יושב בטנק. שאר הצוות בחדרים או באוהלים בעצם, שנמצאים בקטיה. בסביבות, אני חושב שזה היה בסביבות 1, אולי קצת אחרי 1, אני לא זוכר בדיוק, אספו אותנו, אני לא זוכר אם זה היה במסגרת של שתי הפלוגות או במסגרת פלוגתית, אני חושב שזה היה במסגרת של שתי הפלוגות, אני חושב שאפילו המג"ד אסף אותנו,
ונאמר לנו על ידי הקצינים, נאמר לנו שיש אינדיקציות יותר ברורות שתיפתח אש. אף אחד לא אמר מלחמה. תיפתח אש. מתי תיפתח אש? למה תיפתח אש? המצרים עושים תמרון. זה התמרון התקופתי שלהם. לתמרון, הצבאי הזה, שהוא כמעט של כל צבא מצרים, שזה היה אחת ככה עבדו עלינו בעיניים המצרים בהצלחה מרובה, זה התמרון שהתקופתי אצלהם, ובמסגרת ההיבריס הישראלי דאז, בסוגריים או לא בסוגריים גם היום, אמרו המצרים, אתם יודעים, התמרון הוא צפון, דרום, דרום, צפון, אבל ערבים, הם יכולים לטעות בניווט ולנסות לעבור את התעלה, או מישהו יתפתה לפתוח באש. ויש לנו אינדיקציות שכנראה בסוף התמרון הזה, בשעה 6 הם ינסו לפתוח איכשהו באש. משהו, דוגמת מלחמת ההתשה. אנחנו בשעה 4 נצא מהתעוז הזה, בכל זאת יש לנו לעבור כ-35 קילומטר, כל מחלקה לסנפירים שלה מול המוצב היהודי שלה, במסגרת שובך יונים, בלי הכרזה על שובך יונים, ואנחנו נצא ב4, נהיה מוכנים במקום הזה, נקדים אותם, מה חשבו שלא יראו אותנו שאנחנו נעים לשם? נקדים אותם, נמתין להם על הסנפירים, ויהיה יום אש. לכל טנק יש את הבטן שלו, זה כנראה יהיה מספיק, ובטח במוצאי שבת או ביום ראשון נחזור לקטיה. בסדר. סביבות, אני חושב שזה היה קרוב לשעה 2, אולי 1:55, אולי 1:50, אני לא זוכר בדיוק, אבל בסביבות קצת לפני השעה 2, פתאום אנחנו רואים בשמיים זוג מטוסים, שזה לא היו מטוסים, זה לא היה לא סקאיוקים ולא פנטומים. לימים התברר לנו שזוג מטוסי סוחוי מצריים, חולפים ביעף נמוך, יבש, רעש, מחריש אוזניים. לימים התברר לנו שהם חזרו כבר מיעף הפצצה על חצב, מפקדת הגדוד. למיטב זיכרוני הם גרמו שם ל2 או 3 הרוגים, אני מתנצל אם אני לא זוכר בדיוק, אם אני עושה עוול, אבל בפגיעה הזאת של המטוסים המצריים נהרגו במפקדת הגדוד 2 או 3 חיילים. הם עשו יעף מסביב לקטיה, לא הטילו משום מה פצצות, יכול להיות שלא היו עליהם, ירינו עליהם גם אני, שהיינו בעמדת הנ"מ הזאת שסיפרתי עליה, ירינו באופן מטורף לכיוון המטוסים האלה, אבל כמובן שלנו שום סיכוי עם 0-3 לפגוע בזוג מטוסי הפצצה קרב כאלה. ומפה מתחילה מלחמת יום כיפור. זוג מטוסי הסוחוי נעלם, לא הבנו בהתחלה מה קורה, התחילה מהומה ומבולקה בתוך קטיה, צוותות רצו בהיסטריה, בטירוף, כל אחד לטנק שלו, כל צוות לטנק שלו, עולים על הטנקים, פותחים רשתות, מהומה ומבולקה, צעקות, הרשת עמוסה, ונשמעת הקריאה שובך יונים. אנחנו לא יודעים שזה מלחמה, אבל נשמעה הקריאה שובך יונים, שהמשמעות שלה, כמו שאמרתי, כל מחלקת טנקים נעה לכיוון מתחם הסנפירים היהודי של המוצב שלה. ואנחנו נענו, 2 הטנקים בהובלת שאולי ויהודה הגור לכיוון מוצב בודפסט. יצאנו מקטיה, היה בהתחלה פקק, כי כל המחלקות בבת אחת, כל הטנקים יצאו מאותו מקום, כל אחת, כמו שאמרתי, למוצב ולכיוון המוצב שלה. ואנחנו נענו כיוון כללי צפונה, עלינו על ציר מימיקה, אם אני לא טועה בשם,
צומת של מימיקה היינו אמורים לפנות אחר כך שמאלה, כיוון כללי צפון מערב, על ציר מכפלת, שזה הציר, הוא חלקו גם ציר פלסטיק, ציר שנע לאורך שפת הים התיכון, עד למוצב בודפשט, שזה היה מוצב, או שהיה בנוי ממש על שפת הים התיכון. אנחנו נעים על זחלים, אני שומע מטוסים באוויר, אנחנו שומעים מה קורה ברשת, וככל שאנחנו מתקדמים, אנחנו עדיין לא מבינים מה קורה. אנחנו רק מבינים שאנחנו לא נצא ליום קרב מסודר בשעה 4, ונמתין למצרים לפתוח באש בשעה 6. יש פה משהו שאף פעם לא ידענו, לא אמרו שתהיה מלחמה. אבל אנחנו מבינים שאנחנו במצב לא טוב, לא רגיל. אנחנו נעים לכיוון בודפשט, וככל שאנחנו נעים, אמרתי, אנחנו שומעים מטוסים, אבל אנחנו גם מתחילים להיות עדים, לפחות בשמיעה, מה קורה בקשר. אני מוכרח להגיד שהיינו היינו עמומים, נענו די בדממה, לא פנימית, לא היה איזשהו דיבור, לא הבנו מה קורה, אבל התחלנו לשמוע בקשר קריאות לעזרה, קריאות שבר מהמוצבים. מסתבר לימים שהמוצבים, מה שקרה זה שהמצרים התכוננו למלחמה היטב, הייתה להם, הם חשבו קודם כל, הם יכבשו את המוצבים. זה היה חשוב להם כנראה גם מבחינה צבאית וגם מבחינה מדינית להציב דגל שמוכיח שהם החזירו את הטריטוריה אליהם, לפחות מה שנקרא, החזירו את התעלה כולה אליהם, מה שנקרא. בד בבד עם הכוחות שחצו את התעלה וכבשו את המוצבים, הם העבירו יחידות של ציידי טנקים עם טילים שהיו גם כן הפתעת מלחמה, אותם סייגרים, וציידי הטנקים האלה פשוט המתינו כבר בסנפירים למחלקות של הגדוד, של שתי הפלוגות שנעו לסנפירים האלה, והמתינו להם שמה, וכמובן תפחו אותם ופגעו בהם, בחלקם, ברובם הגדול, וגם המצרים תפחו את כל הצירים, גם את ציר חתם וגם את צירי הפלסטיק, באופן שהטנקים נאלצו גם לרדת מהצירים המטווחים האלה, וחלקם בירידה מהצירים האלה שקעו בביצות. אז אנחנו בקשר שמענו את מה שקורה במוצבים, ובחלק מהמוצבים אנחנו כבר שמענו המצרים בפנים, והמצרים עם להב יורים, והמצרים יורים עלינו עם רימונים, והם היו ספונים, החיילים האלה במוצבים, בבונקרים למטה, והצעקות השבר והצעקות לעזרה ובקשה של אש על כוחותינו, וקריאות עזרה נואשות לפנות או להתפנות, וקריאות לעזרה ובקשה שחיל האוויר יבוא וירה על אותם, יפציץ את אותם כוחות מצרים לשחרר את הלחץ. זאת הייתה חוויה איומה, ואנחנו נעים בערך 40 דקות, אם לא יותר, מהיציאה עם קטיה, וככל שאנחנו מתקדמים אנחנו שומעים את הקטסטרופה יותר ויותר, מה שקורה, מה שנקרא, ממערב לנו באזור התעלה, ואנחנו נעים צפונה, מגיעים לציר מכפלת, מגיעים לפאתי המוצב, מוצב בודפשט. היה עליכם ארטילריה בדרך או עוד לא? בדרך עוד לא הייתה ארטילריה. כי אתם יותר מרוחקים. כי אנחנו היינו מרוחקים. וגם הקומנדו. והקומנדו המצרי שהגיע אחר כך, זה היה אחד מהמזלות הנוספים שלנו שקראו לנו, או לי במלחמה,
זה שבניגוד למה שקרה, כמו שאמרתי, מול המוצבים לאורך התעלה, שם ציידי הטנקים הקדימו את הטנקים והתמקמו באזור הסנפירים. לבודפסט לא היו סנפירים בחוץ, לבודפסט מסתבר שהיו סנפירים או עמדות טנקים מלאכותיות בתוך המוצב, בצד הצפון מזרחי שלו, ממש על שפת הים כמעט. אנחנו מתקרבים למוצב על ציר מכפלת, לא המתין לנו שום כוח מצרי. אנחנו יודעים שהמצרים התמקמו על ציר מכפלת, כוח קומנדו שמנה כ-200 חיילים נחת מהים עם סירות זודיאק שלו ובנה מתחם קומנדו ענק באזור מימיקה מכפלת. אחרי שאנחנו עברנו, לימים ראינו את המתחם הזה. הם סגרו על בודפסט, מה שנקרא מדרום, דרום מזרח, ובקיצור לא נתנו, חסמו גם את ציר מימיקה וגם את ציר מכפלת. ואנחנו מגיעים אחרי כ-40-50 דקות, אני לא זוכר בדיוק, לפאתי המוצב, לשער של המוצב. בוא, זה לא שער, זה חוט בין שני ברזלי זווית. המוצב נמצא תחת הפגזה איומה, אתה לא רואה את המוצב. עכשיו צריך להבין, אני תותחן. הנהג, יש לו מין פריסקופים קטנים כאלה של באחד על אחד, כי הוא צריך לראות את זה אחד על אחד, אבל הוא ספון למטה. המפקד בהפגזה נמצא למעלה, לפעמים הראש בחוץ, אבל לא תמיד, כי אם יש הפגזה צריך להכניס את הראש. הטנק השער אמון, הוא בתוך הטנק, הוא מתפעל, הוא טוען את הפגזים ודואג לכל התחמושת, שתהיה נגישה וזמינה ובמקום שלה, נטענת. התותחן, אני, שמערכת הירי אצלי, יש גם למפקד, אבל מערכת הירי העיקרית אצלי, יש לי פריסקופ. נדמה לי שההגדלה, אנחנו היינו לנו טנקים M48, זה היו טנקי שלל ירדנים מ-1967. והפריסקופ נדמה לי 8/30. אני רואה את המלחמה כאילו בצג סטרילי. המלחמה שלי כאילו בצג, אבל זה צג מוגדל. ואני רואה את המלחמה אונליין, ואני מדווח, ואני ראיתי מוצב, אני בטוח שגם שאולי וגם אולי אילן הוציא את הראש, וגם אולי מוטי, הנהג ראה משהו, תמרות עשן לבן, עשן שחור, המוצב היה מופגז, הרוס. אני רוצה להראות רק רגע, אולי אני אראה אחר כך תמונות איך נראה המוצב אחרי ההפגזות האלה, אבל מתחקיר צה"לי, ויש על בודפסט תחקיר צה"לי שנעשה נדמה לי בשנת 81, על ידי אגף הדרכה או לקחי מלחמה של צה"ל, המוצב היה תחת כ-30 פגזים לדקה. זה היה משהו רצחני, זו הייתה דוקטרינה רוסית שהכמות של ההפגזות יוצרת את האיכות. הבונקרים התת-קרקעיים, כמו שאמרתי, היו עטויים בחלוקי נחל וספונים בתוך רשתות כאלה מברזל. הכל היה מופצץ. החלוקים היו מפוזרים, בורות ענק בתוך המוצב. הגענו פעם ראשונה למוצב. אנחנו מבינים כנראה שזאת מלחמה, כי המוצב לא רואים אותו. לא רואים אותו, הוא ממוסך. שאולי הכיר כנראה, כי כנראה בכל זאת הוא כן עשה פעם איזושהי חבירה למוצב הזה. נוצר קשר עם מפקד המוצב, עם אשכנזי, והבנו שאנחנו צריכים להיכנס לתוך המוצב כסנפירים של הטנקים בתוך המוצב, ושאולי הוביל את הטנק שלנו יחד עם טנק הגור, עם חרלובסקי, לעמדות הסנפירים שהיו מה שנקרא בצד
צפוני מזרחי, כמעט על שפת הים. ויש שם עמדות סנפיר, ברוחב של 20 מטר, מיועדות ל2-3 טנקים. אנחנו עולים לעמדה, גם הטנק השני, אני אפילו לא יודע אם הטנק השני ירה, נדמה לי שהוא ירה פגז אחד או מה, ואחרי כל ירי הטנקים בתרגולת יורדים למטה, כי אחרת הם הופכים להיות מטרה נייחת. משהו קרה לטנק של יהודה חרלובסקי שירד למטה, אני לא יודע אם זה בגלל איזה בור של... היו שם מרגמות של 240 ותותחים של 150 מילימטר, הבורות היו ענקיים. אבל היה לו תקלה. היה לטנק הזה תקלה, אני לא יודע אם התקלה הייתה גם בגלל איזושהי ירידה או גלישה לאחד מהבורות שנפערו שם, אבל הטנק, מה שנקרא, יצא מכלל פעולה, מערכות הירי שלו הושבתו לחלוטין, כל מערכות החשמל, יש גיבויים של מחוללים ידני בטנק, המערכות שבתו לחלוטין. והטנק, עמדנו טנק אחד מול הכוח המצרי שהתקדם מולנו, ותכף אני אתאר את התמונה הזאת, אבל אנחנו עולים לעמדה, והמחזה שנגלה לעיניי הוא מחזה אפוקליפטי, אי אפשר לתאר אותו. בין מוצב בודפשט לבין המוצב המצרי שהיה מרוחק משהו כמו 3 קילומטר, ובין בודפשט לבין המוצב המצרי שנקרא במפת סיריוס אריסה, המוצב המצרי, ראינו אותו, הוא לא היה מופצץ ולא שום דבר, זה 3 קילומטר זה כלום, ואני רואה בפריסקופ, אבל בתא השטח בין המוצב המצרי, זאת יבשה, מצד אחד יש את הים הכחול, הגלים נושקים לחוף, הם לא אכפת להם שיש מלחמה ואש. מהצד השני, מהצד המערבי, אתה רואה הדים מעבילים של ביצות, תמונה אפוקליפטית, ובאמצע, בין הים לבין הביצות, אתה רואה כוח מצרי אדיר של גדוד ממוקן לפחות, עם 12 טנקים, אני חושב שרובם היום נמתי T-34, עם מסעיות עמוסות בחיילים, יושבים משני צידים מקבילים אחד לשני, עשרות כלי רקם היו שם, ג'יפים עם טולרים, נגמשים אפיביים ונגמשים אחרים, נדמה לי שלנגמשים האמפיביים קראו BTR 50, טופזים, שנעו לאורך החוף, מסעיות כמו שאמרתי עמוסות, ומאות חיילים שנעים בין הכלים, ואנחנו רואים את הכלים הראשונים בפרונט שלהם, של כל הכוח הממוקן הזה, כי הוא היה מעורבב, זה לא היה שריון בלבד, זה היה גדוד ממוקן, כוח ממוקן של עשרות כלים, שבהם היו, כמו שאמרתי, נגמשים, מסעיות, ג'יפים וטנקים, אבל הטנקים היו בפרונט, לפחות 3 או 4 טנקים היו בפרונט, והם נעים להם. כולם מתקדמים לעבר המוצב, ואני רואה אותם כבר במרחק של 1,000, בין 900 ל-1,000, 1,100 מטר. וצריך להבין, למוצב אין כוח אש. אנשי המוצב, זה היו חיילי מילואים, לא צעירים, אני לא יודע באיזה רמת חיילות הם היו, אבל הם גם נקלעו לסיטואציה שאף אחד לא ציפה שהם יצטרכו, או שהיה להם את כוח האש, או את האמל"ח שהיה צריך להיות להם כדי להתגונן עם משהו. והם היו ספונים בפנים בתוך הבונקר למטה. אנחנו יודעים היום שבשעה הראשונה, או עד שאנחנו הגענו לתוך המוצב, ניסו לתפעל מרגמה, והמרגמה הזאת חטפה פגיעה ישירה, ונהרגו נדמה לי 3 רגמים שמה. בקיצור, למוצב אין כוח אש, אף אחד לא יורה על הכוח המצרי, והכוח המצרי במסה
מתקדם לו בניחותה, תוך כדי ירי לכיוון המוצב, ואנחנו עולים לעמדה, ואני מתחיל לקבל את הפקודת אש משאולי. אנחנו עושים בשריון מה שנקרא תיעדוף מטרות, ואני מכוון לטנק מסוים, אני זוכר אותו עד היום. זה היה הטנק השמאלי ביותר, מה שנקרא הטנק המערבי ביותר. אני ראיתי שיוצא רשף ממנו, זאת אומרת הוא ירה. אנחנו הרגשנו את הפגז שלו פוגע בסוללה לפנינו של הסנפיר. אנחנו בעמדה, אני מכוון עליו, אני לא פוגע בפגז הראשון, אני פוגע בו בפגז השני. אני שם עליו, במה שנקרא אצלנו תיקון פני עדשה, אני שם עליו את הצלב, מתקן את הפגז הראשון, ובפגז השני אני פוגע בו. הטנק נפגע, עולה באש, קופצים ממנו לפחות 2 אנשי צוות. שאולי אומר לי, תירה עליהם, ופה היה איזה ויכוחון תמידי ביני לבין שאולי. אני אמרתי לשאולי, תשמע, אם פגעתי בכלי והם בורחים, שיברחו. תמיד היה לי בראש שאם הייתי טייס, כי היה לי פעם חלום טייס, אז אם הייתי פוגע במטוס והטייס היה פולט את עצמו החוצה, לא הייתי יורה בטייס. אז ככה לא פגעתי באנשי הצוות, מי שברח ברח. ואז התחלנו פשוט לטווח אותם. הם נעו, ואנחנו פוגעים בהם ויורים בהם, והמחזות הם לא נעימים. תשמע, כשאני יורה במסעית שעמוסה בעשרות חיילים, פגז מאיך, והיו שם כמה וכמה מסעיות. כשאני פוגע במסעית עם פגז מאיך בדרך כלל, והמסעית נעצרת ונדלקת, ועשרות חיילים שישבו בה מתעופפים באוויר, זה מחזה לא נעים. ואני גם רואה איזה 8:30. אני רואה את המלחמה, כמו שאמרתי, מצד אחד סטרילי, אבל מאוד בתקריב, מאוד, מאוד קרובה אליי. ואילן בר לימים כתב משהו על הרגע הזה, ואני זוכר בעל פה את המשפט שלו, שזה משפט מכונן כזה, שאני לא מתבייש לצטט אותו, או לנסות לצטט אותו. הוא כתב בעיקר על הפגיעות האלה במסעיות שעמוסות, כי כשאתה פוגע בטנק, לא תמיד יוצאים ממנו אנשים. כשאתה פוגע במסעית עמוסה, או בטולר, או ב-BTR, ואתה רואה את הכמות של האנשים שאתה פגעת, הוא כתב, דני היה יורה ועוצם את העיניים, מראה הגופות המתעופפות באוויר היה יותר מדי בשבילו. יש לי צמרמורת עד עכשיו, זה נכון. מצד שני, כל פגיעה כזאת הייתה שמחת בית השואבה בתוך הטנק. אני חטפתי תפיחות ונשיקות מאילן, ואני חטפתי בעיתות שמחה בגב משאולי שעומד ככה על אדום המפקד קצת מעליי, וכל פגיעה כזאת הייתה מצד אחד שמחת בית השואבה. מצד אחד אני הייתי בסערת רגשות ובסערת מלחמה. כן. ואנחנו מתחילים למה שנקרא תיעדוף מטרות, ואנחנו יורדים מעמדה, כל ירי כזה אתה חייב לרדת מעמדה, כי אחרת רואים את מקור הירי, יודעים שאתה שמה, ואתה מחליף עמדה כדי לעלות לעמדה ממקור כאילו לא צפוי, למרות שאנחנו כל הזמן משחקים על יב ירידה מעמדה, על איזשהו סנפיר ברוחב של 20-25 מטר. ואנחנו יורים ופוגעים ב8-10 טנקים, ואנחנו פוגעים בעשרות כלי רקם שם. זה כאילו היה מהיר, זאת אומרת, המהירות הייתה איך אני אגיד את זה בלי להשתחצן? גם בגלל שכנראה הכרתי כבר את הצלב שלי, כי אחרי כל ירי הצלב בורח מהמטרה. ואתה צריך לדעת איך להחזיר את הצלב בתיקון מה שנקרא נכון, כדי לפגוע בפגז השני לפחות, או השלישי. אני די מהר פגעתי בפגז ראשון או בפגז שני בעשרות הכלים האלה,
והירי היה מהיר. כמובן שהיו בינינו ויכוחים ותיעדופים, שאולי אומר לי תירה על זה, ואני אומר לו לא, בוא נראה קודם כל על זה, בוא נשמיד את הטנקים, והוא בכל זאת היה מפקד, אבל הדרגות נמחקות בלהט הקרב. וצריך להבין, האווירה היא מדהימה. מצד אחד אנחנו רואים מקדימה מדורות, עשרות מדורות של כלי רקם מצרי, טנקים בוערים, מסעיות בוערות, טולרים בוערים, ביטיארים. חלק מהכוח המצרי נסוג אחורה. זה לקח את הזמן שלו. אנחנו הגענו, אמרתי, התחלנו את הסיפור הזה בסביבות השעה 3. אני חושב שזה, בכל זאת היינו בעמדות שמה עד סביבות השעה 5-6. אבל אנחנו הצלחנו לעצור את הכוח המצרי עם טנק אחד. עכשיו צריך להגיד גם לזכותו של הטנק השני שהיה פגוע, כי הייתה לנו בטן אחת. והם, הצוות השני, הצוות של יהודה חרלובסקי, כל הירי שלנו, פינה פגזים מהבטן שלו, תחת הפגזות, תחת ירי, תוך כדי סיכון שלו, הביא פגזים מהבטן שלהם אלינו, על מנת שאנחנו נוכל להמשיך לעלות לעמדה ולראות, כי אנחנו גומרים את הפגזים. כמה פגזים יש בבטן? בסביבות ה-60-70 פגז. ואתה צריך לראות במסורה. אבל צלפנו ופגענו, אבל עדיין היו חסרים לנו פגזים. וכמו שאמרתי, זה דאג לזה הצוות השני שחימש אותנו תחת אש, הסתכן עם פגזים, הלך מטנק לטנק. המחזה היה מחזה סוריאליסטי, כי אנחנו שומעים בקשר מה קורה ממערב לנו באזור התעלה. יותר נכון, אנחנו שומעים פחות ופחות מה שקורה שם, כי גם בגלל קשיי תקשורת ומיסוך של הביצות וכולי, וגם בגלל שאנחנו גם מבינים לימים, אבל גם אנחנו ראינו שמרב המחלקות הושבתו, מה שנקרא נוטרלו, רוב הטנקים, ואנחנו עומדים מול תא שטח ברוחב של 2-3 קילומטר, באורך בינינו לבין המוצב המצרי של כ3 קילומטר. מאחרי המוצב אתה רואה את פאתי העיר פורט פואד, ובתוך התא השטח הזה אתה רואה עשרות כלים בוערים, ממש כמו באלבומים של 6 הימים שעליהם גדלנו והיינו ילדים בני 12-13, ופתאום 6 הימים שהיא הייתה כאילו מין תרמה לאופוריה, היבריס, דוקטרינה, שבויים, אבל אתה רואה את אלבומי הניצחון של 6 הימים בתא השטח הקטן הזה, עם עשרות הכלים הבוערים. זה אוקטובר, מחשיך מוקדם, הכל בוער שמה, מדורות. ואתה יודע או מבין שקטסטרופות יש ממערב לך, ואנחנו כבר לא שומעים את כולם. ממי שהיינו איתם בקשר זה אורקל, ואנחנו מבינים שהם נלחמים על החיים, והמצרים כבר בתוך המוצב. ודבר אחד ברור, לפחות בשעה 6 במוצאי יום כיפור, אם שני הטנקים לא היו מצליחים להגיע במזל קודם לזה שהגדוד קומנדו המצרי של 200 חיילי קומנדו התמקם על ציר מכפלת מימיקה, לא היינו מגיעים, הם היו גומרים אותנו על הציר, כמו שהם גמרו צעדי הטנקים או חוליות צעדי הטנקים, או הצליחו לנטרל את רוב המחלקות של שאר 2 הפלוגות. אם לא היינו נכנסים לתוך המוצב, למוצב לא היה שום כוח אש, הוא לא יכול היה לעשות שום דבר, הוא בוודאות מוחלטת, וזה לפי התחקירים הצה"ליים, היה נכבש כמו שאר מוצבי התעלה. ובמוצאי יום כיפור בודפשט הייתה תחת כיבוש מצרי, אין שום ספק בדבר הזה. ומי שעמד מול הדבר הזה באופן ציורי,
היו אמנם שני צוותים, אבל באופן ציורי זה היה טנק אחד שעלה וירד בעמדות, באותה עמדת סנפיר, באותו הצד הנושק לים התיכון, שהשמיד עשרות כלי רקם ופגע במאות חיילים מצריים ועצר את המתקפה המצרית. והציל את המוצב. הציל את המוצב. בלי הטנק הזה, המוצב הזה היה נכבש. אני רק רוצה להגיד, לפני שאני אראה אולי איזשהם תמונות כדי לסבר את העין והאוזן, כשירדנו מהטנקים, אחרי שעצרנו את המתקפה המצרית, ככה הייתה שעת דמדומים כזאת, לא לילה, אבל גם לא יום, אוקטובר כזה. ירדנו מהטנקים, הלכנו לבונקר למטה לראות מה קורה, להכיר את האנשים, והיו שם חיילים. למעשה היו שם שני סוגים של חיילים, היו את החיילים של המוצב, כמו שאמרתי, חיילים מבוגרים, אז הם נראו לי מאוד זקנים, הם היו בסביבות ה-30-40, הם מחצית מהגיל שלי דהיום אולי חלקם, אבל הם נראו לנו מאוד מבוגרים, והיו שם גם חבר'ה תותחנים. היה שם בתוך המוצב עמדה אחת של תותחים, קראו לה תותחי נברון. אני לא זוכר כמה קנים היו לעמדה הזאת, אבל זאת הייתה עמדה קבועה עם חיילים של תותחנים, שהם לא היו אמורים לעצור כוח מצרי, הם היו אמורים למעשה לראות אש על כוחותינו, על המוצבי התעלה, על אורקל, על לחצנית, על כתובה, מפרקת וכו' וכו', מה שנקרא על מנת לסייע למוצבים האלה שאנשיהם ספונים בתוך הבונקרים התת-קרקעיים, על מנת למנוע מהאויב המצרי או להטריד את הכוחות המצרים שנמצאים למעלה על המוצבים. וזה מה שהם עשו. והם עשו את זה טוב כנראה, עד שגם התותח שלהם באיזשהו שלב חטף פגיעה ישירה ונפתח כמו שושנה, או לפחות אחת מהקנים. ואת האנשים האלה ראינו שם, והאנשים האלה שמעו עוד יותר טוב מאיתנו ברשתות מה קורה במוצבים אצל החברים שלהם. וחלקם בכו, וחלקם היה שם נהי ואווירה מאוד קשה. ואנחנו באים מהאופוריה שלנו, מה שעשינו, שעצרנו, ואנחנו רואים מדורות, ואנחנו רואים אויב מצרי נסוג, ואנחנו רואים רקם מצרי עולה באש, ואנחנו יורדים למטה, איפה שהבונקר התת-קרקעי עם כל רשתות הקשר, והחיילים שמעודכנים שם יותר מאיתנו, וחלקם בוכים, וחלקם אומרים לנו שאנחנו הולכים להיגמר, ואנחנו כבר יודעים שאנחנו גם נמצאים מקוטרים עם אותו כוח קומנדו שחצה כי ראו אותו, וגם קיבלו דיווח שרואים שהתמקם כוח קומנדו על ציר מכפלת לא רחוק מצומת מימיק המכפלת. ואנחנו בטוחים שמה שקרה, או שהם בטוחים שמה שקרה למוצבים איפה שנמצאים החברים שלהם מהגדוד, זה סופו יהיה גם של מוצב בודפסט. המוצב נמצא כל הזמן בהפגזה איומה. אני רק רוצה, אולי ברשותכם, להראות משהו שהוא מאוד חשוב. זאתי תצה של מוצב בודפסט, ורואים פה את הים התיכון, ורואים איך שהמוצב יושב ונושק, כמו שראיתם במפת סיריוס, איך המוצב נמצא. ואנחנו היינו למעשה, פה היו העמדות שלנו, שהרינו לכיוון המוצב המצרי, לכיוון תא השטח בינינו לבין המוצב המצרי. דרך אגב, זו הייתה המלחמה שלנו, של הטנק, מול הכוח המצרי. אני חושב שזה היה, קודם כל בטוח שבשישי ובשביעי לאוקטובר, זה הייתה המלחמה היחידה, או הקרב היחיד שבו שריון ישראלי ניהל מלחמת שריון שין בשין מול רקם מצרי, מול טנקים ורקם מצרי. כי בכל מקום אחר בתעלה עברו חיילים שכבשו או ניסו לכבוש את המוצבים, והיו ציידי טנקים שעברו כבר את המוצבים
והתמקמו על הסנפירים כציידי טנקים על מנת מנוע. ואנחנו היינו למעשה הקרב היחיד שהיה קרב של שריון ישראלי, אמנם טנק אחד, מול שריון רקם מצרי שהיה שם. המוצב, כמו שאמרתי, היה תחת הפגזה איומה. זה כל הנקודות הלבנות שרואים בתצ"א הזאת, זה הנקודות הלבנות שלמעשה זה בורות שהותירו אחריהם המרגמות והארטילריה המצרית. הארטילריה המצרית לא פסקה 24/7. אני מגזים, בלילה הם ירו פחות. ביום זה היה קטסטרופלי. קטסטרופלי. מעבר לתצ"א, אני רוצה גם להראות לכם תמונה של מוצב בודפשט. דרך אגב, כל התמונות האלה, צריך לשמור על זכות יוצרים. זה תמונות שצילם הצלם, למיטב ידיעתי, מיכה ברעם, שצריך לשמור על זכות היוצרים שלו. ותכף אני אספר על ה10 באוקטובר, אבל רוב התמונות האלה הן תמונות שצולמו ב10 לאוקטובר, ששם התחלפו הכוחות. אבל גם בתמונה הזאת אתם יכולים לראות את כל הבורות שנפערו בתוך המוצב הזה שהיה הרוס לחלוטין. גם בתמונה הזאת, אני לא יודע עד כמה ניתן לראות, אבל אפשר לראות עד כמה המוצב הזה היה הרוס מחורב כולו לחלוטין. כל השכבות שהיו מעל הבונקרים התת-קרקעיים הושטחו על ידי הארטילריה המצרית. כדי עוד לסבר את העין, אני רוצה להראות לכם מתוך התחקיר הצה"לי תמונה שהיא למעשה תרשים של תצ"א, שאני תכף אראה לכם את התצ"א, שפה אתם רואים מצד אחד את בודפשט, ופה באזור הזה יש את המוצב המצרי, וכאן יש את כל, זה הים התיכון, ופה יש את כל תא השטח של הרקם המצרי, וכל הדברים שאתם רואים פה, העיגולים והריבועים, הם כלי רקם מצריים שסורטטו, שנפגעו, שלדים שנותרו בשטח שרופים, שאנחנו פגענו להם, אנחנו, הטנק שלי, אני פגעתי בהם כתותחן, ונשארו שם בשטח, אבל זה תרשים של תצ"א, וככה נראית גם התצ"א. זאת התצ"א שממנה עשו את התרשים, וכל הנקודות הצהובות שאתם רואים זה רקם מצרי, טנקים, נגמשים, מסעיות, טולרים וכו'. יש את זה בכמה צילומים שבהם רואים את כל הרקם המצרי שנותר בשטח. זה שוב תמונה כדי לראות את הכאוס שהיה, כל הנקודות הלבנות, זה הנפילות של הפגזים, זה כמעט לא היה מטר אחד שלא נפגע. משום מה, הטנקים רק נשרטו מרסיסים. מזל שלישי, הטנקים לא נפגעו. היה פעם אחת שאיזשהו מטוס, אני אספר את זה, פגע בנו, אבל בארטילריה הרצחנית, הצפופה, המסה הזאת של ה-240 מילימטר וה-155 מילימטר, לא יודע איך להסביר. הטנקים לא נפגעו. לא קיבלתם פגיעה ישירה. לא קיבלנו פגיעה ישירה. רק עוד לסבר במשהו את העין, צריך לראות את זה, זה גם כן צילומים שנעשו, זה אני אראה אולי אחר כך. אבל פה אפשר לראות בתמונה, אם ראינו את הרקם המצרי על גבי תרשים ועל גבי תצ"א, פה אפשר לראות חלק מהרקם המצרי שנפגע על ידינו, הושמד, והשלדות שלו היו בתא השטח הזה בינינו לבין המוצב המצרי. אני רוצה להגיד עוד משהו שהוא חשוב, באדיבות ארכיון צה"ל, שהוא עשה עבודת קודש והעלה פרוטוקולים ומסמכים וצילומים לאינטרנט. אני הגעתי לפרוטוקולים של ישיבות ממשלה ושל דיונים של הצבא,
ואני מקריא עכשיו מתוך פרוטוקול של ישיבת הממשלה במוצאי יום כיפור, בשבת, בשעה 22 או 3, זה לא ברור מה כתוב פה, בלשכת ראש הממשלה, נכחו גולדה מאיר, יגאל אלון, אלמוגי, בורג, בר לב, שרים שהיו אז גלילי, משה דיין, הלל, ורבתיק, ועוד שורה ארוכה של שרים שהשמות שלהם לא בהכרח אומרים לחבר'ה צעירים שלא בני גילנו מה. ושם הרמטכ"ל דדו נותן סקירה, ואני אתרכז בסקירה, אני אקריא משהו ברשותכם בקצרה, מה הוא אומר על הקטע הרלוונטי לנו, שזה בודפסט. ושם בסקירה, בפרוטוקול בעמוד 5, פרוטוקול שנושא כותרת סודי ביותר, מה-6 באוקטובר, הוא אומר כך, הרב אלוף דוד אלעזר, התעלה. מה שקרה כאן, הוא מראה על המפה, היה מספר רב של תקיפות, ובגזרת התעלה יש למצרים הצלחה גדולה יותר מזו שתיארתי אצל הסורים. כלומר, הם הצליחו לחצות את התעלה באי אילו מקומות, ואתאר את המצב מצפון לדרום. הם יצאו מפורט פואד, פורט פואד זאת אותה עיר שעומדת מול, ממש על הסרטון, על תא השטח, מול מוצב בודפסט. הם יצאו מפורט פואד למוצב שלנו שנקרא בודפסט. הוא היה במצב קשה מאוד, בהתקפת טנקים. טנקים שלנו, הצליחו להגיע לאזור והשמידו 8 טנקים של האויב, זה הוא יודע בשעה 23, והצליחו לבלום את ההתקפה. במשך הזמן עוד פעמים אחדות זה חזר על עצמו, כאשר אנחנו בולמים את המצרים. לא גמרנו כאן את הלחימה ויש עלינו לחץ. לפני שנכנסתי, אומר רב אלוף דוד אלעזר, אמרו לי ששוב יורים על המוצב. והוא מתאר עוד ועוד ועוד את מה שקורה. זאת אומרת, בודפסט זכה גם להזכור בפרוטוקול הממשלתי של הממשלה, ממש שעות ספורות לאחר שסיימנו את היום הראשון של המלחמה. אני יודע שמפרוטוקולים שהגיעו אלינו וגם שנאמר לי, שהמצב של המוצב היה, למרות שעצרנו את המצרים, התחיל גם לחץ מדרום, מהכיוון של הכניסה למוצב, מציר מכפלת, היו יריות לפעמים של הגדוד הזה של סאגרים לכיוון שלנו, מה שנקרא לעמדת השער, הכניסה למוצב, הפגזות והפצצות כל הזמן. ואז ניסו, בעיקר ביום ראשון, לחבור אלינו. אני זוכר לפחות 2 כוחות, אני יודע שהיו יותר כוחות. אני יודע שגם ניסתה סיירת מטכ"ל ולא הצליחה. אני יודע שניסה כוח שריון שקראו לו כוח לפידות, שהמפקד, נדמה לי מפקד קקש, הוא הגיע עם כוח טנקים. היה לו, אני זוכר אותו בקשר, היה לו קול מתחתי, רגוע, שקט, שלב בתוך כל הכאוס והמהומה וההיסטריה והלחץ. היה משהו בקול שלו כמו, סליחה על עצמי, כמו, לא שאני לוקח את זה, אבל איזה מין כדור הרגעה להיסטריה של מישהו, או רגיון. והוא אמר, אני מצטער, 2, אני לא זוכר אם הוא אמר 2 או 3 טנקים שלי נפגעו על ידי הכוח המצרי, אותו כוח קומנדו, ואני לא מצליח לעלות, אני לא יכול להגיע לחבור לבודפסט. במקביל אנחנו שומעים את הניסיונות חבירה של סיירת שקד, ואני שומע בקשר, יש לי צמרמורת מזה גם, אני שומע בקשר את אחד הקצינים אומר, אנחנו לא מצליחים לחבור, הקצינים שלי, רוב הקצינים, רוב המפקדים חטפו כדור בראש על ידי הכוח הקומנדו. ואני יודע לימים שאשכנזי, מפקד המוצב, ביקש מהמח"ט, מנוי, מאלוש,
שיפנו את המוצב ביום השני למלחמה, ב7 באוקטובר, שיפנו אותו דרך הים, שיקחו סירות, יביאו סירות ויפנו את כל חיילי המוצב, כי כנראה היה לו חשש שבכל זאת, למרות מה שקרה ב6 באוקטובר, המוצב איכשהו ייפול במתקפה כזו או אחרת, כי גם לא מצליחים לחבור למוצב, והוא מקוטר. המוצב, כמו שאמרתי, היה נתון להפצצות ולהפגזות כל הזמן, באופן מסיבי ורצחני וצפוף, נכון בעיקר בשעות היום. אנחנו פיתחנו גם איזה מין תרגולת שכבר, כשהייתה יציאה, היציאות היו מאוד תכופות, אבל כבר ידענו, יציאה, בום, עוד שנייה, 2, אנחנו כבר צריכים לתפוס מחסה, או בתוך הטנק או מחוץ הטנק. באחד ההפגזות האלה שמענו את השריקות, היינו על הצריח, שאולי היה בעמדת תצפית מחוץ הטנק. היינו, אני מדבר על הטנק שלנו, הטנק השני עוד למיטב ידיעתי המערכות שלו היו מושבתות ביום הזה, ואילן בר ואני ישבנו על הצריח, מוטי הנהג היה בפנים, והתחילה הפגזה כטוב ליבם של המצרים, הפצצה מסיבית, צפופה, מפחידה. וקפצנו מהטנק והלכנו לתפוס מחסה. כי ישבנו על הטנק, על הטובה שלו, ליד הצריח. ולא ראינו את מוטי איתנו, ואז התחילה גם הפצצה. הגיעו מטוסים מצריים, ואחד המטוסים הטיל פצצת נפלם, פצצה שכנראה אסור להשתמש בה, אבל אוקיי, אסור. אני לא יודע מה מותר ומה אסור במלחמה, אבל הפצצת נפלם הזאת נפלה, כנראה שחלקה נפל גם על הטנק, ואילן בר ואני רואים את הטנק עולה באש. והיינו בטוחים, משוכנעים שמוטי בר ציון יישרף בטנק. והייתה הפצצה כזאת שלכאורה לא יכולנו לגשת לטנק, ואיכשהו השגנו מטפים ורצנו לכיוון הטנק, ואז התברר לנו שהטנק, זה לא הטנק שעולה באש, אלא בעיקר מהנפלם הזה, עלתה באש הרשת הסוואה שהיא חובקת ככה את הצריח ונושקת לטובה, וחיבינו את האש ודפקנו למוטי שיצא החוצה. תראו, צריך להבין גם, אני תכף אגלוש ל10 באוקטובר, כי יש עוד 2 תאריכים מהותיים, זה 10 באוקטובר וה-15 באוקטובר, אבל כל יום שעובר זה יום של הפגזות, זה יום של פחד מה קורה. כי את הגדוד אנחנו כבר לא שומעים. המוצבים אנחנו כבר לא שומעים. לא בכדי כנראה מפקד המוצב ביקש פינוי ביום שני בבוקר. אתה מבודד כי אתה יודע שאתה נצור. אין מים, לא מגיע אוכל, לא מגיע הספקה, אין לנו פגזים כבר כמעט. אין לנו נקל בכלל, גם ה-03 זה מקלע דמיקולו, שבימי שגרה שהוא משומן הכי טוב, יש לו מעצורים. אז בקאוס הזה של החול והאבק והרסיסים, המקלע 03 האלה היו שווים כלום. ואתה רואה מצד אחד את המטוסים הישראלים שבאים לנסות לסייע. אתה רואה בזוג מטוסים, סקאיוקים או פנטומים, אני לא זוכר בדיוק מה, ואתה רואה מכיוון התעלה עולה טיל סם באיטיות עם שובל ענק של אש, והוא מתביית על המטוסים, ואתה רואה שהוא פוגע ב2 או ב1 כל פעם, ואתה רואה כל כך הרבה מטוסים שלנו נופלים, אני לא יכול להסביר את התחושה הזאת, זה סוף העולם, זה סוף העולם. אני מצטער שאני קצת מתרגש מזה, אבל אתה נצור בתוך מוצב,
אתה יודע שמצפון לך יש מוצב מצרי עם חטיבה. הם נעצרו בינתיים. מדרום לך יש כוח מצרי ענק, ככל הנראה, שאף אחת מיחידות העילית של צה"ל לא מצליח להגיע אליו. חיל האוויר שעליו גדלנו ובנינו, אז בסדר, יש לנו את אלבום הששת הימים שלנו בתא השטח בינינו לבין המוצב מצרי, אבל אנחנו נצורים, אין גדוד, אין מ"פ, אין מג"ד, אין מוצבים, אנחנו לא יודעים מה קורה. חבר'ה, זה לא תקופה הזאת, לא, אין קו טלפון נייח, אין נלן, גם אם היה הכל היה מופגז ומופצץ, אין קווים, רק אחר כך מתחו קווים אחרי הרבה ימים. אתה לא יודע מה קורה, ההורים לא יודעים מה קורה, אף אחד לא יודע מה קורה. אתה משוכנע שאתה תגמור פה במוצב הזה. ועוד אתה רואה את המטוסים הישראלים נופלים בכמויות. כמויות זה לא צריך להיות עשרות. זה מספיק שאתה רואה את זה 4, 5, 6, 7 פעמים נופלים מטוסים וחיילים, ואתה רואה גם בחלק מהמקרים טייסים מצליחים לרדת עם החופה, בחלקם הגדול בתוך הצד המצרי, וחלקם בטח נפלו שבויים. וזה תחושת אובדן וכאוס וסוף העולם. המצב רוח הוא בין מניה לדיפרסיה כל הזמן. כי בכל זאת אנחנו חיים ואחרים כנראה שלא, ובכל זאת אנחנו בתוך המוצב ולא מצליחים לכבוש אותנו. אבל זה מין מנעד כזה בין אופוריה לחידלון ולאובדן שהוא דופק לך בדלת אותו בפאתי המוצב. וביום רביעי בלילה, אותו כוח קומנדו מתפנה מיוזמתו. אף אחד לא פינה אותו. אף כוח ישראלי לא יכל לו. לימים מתברר שככל הנראה, המפקד או אחד מהמפקדים שלהם נהרג, ומי שנהרג המפקד, הם החליטו לפנות את כל המתחם הזה, והם עשו את זה בלילה שבין רביעי לחמישי, וב-10 לאוקטובר הדרך ציר מכפלת לכיוון המוצב פנוי. ואז מגיע, הייתה הפגזה נוראית. ההפגזות המשיכו. ההפגזות המשיכו. לא ויתרו לנו המצרים. ואנחנו שומעים מהתצפיתן קריאות שמתקרב אלינו מכיוון מה שנקרא דרום מזרח על ציר מכפלת לכיוון הפתח של המוצב, הכניסה למוצב, לא הפתח, או שער המוצב, מה שנקרא שערי המוצב, מגיע, הוא אומר, אני רואה זחלם, וזחלמים אחריו. והבנו שכוח ישראלי מגיע אלינו, והייתה שמחה אדירה. אדירה, יש לי פה תמונות של מפגשים. התמונה הזאת היא תמונה טיפוסית, אני אחר כך אספר עליה עוד משהו, אבל היא תמונה טיפוסית של מפגש בין לוחם שנמצא במקום, שזה דני אנגל, אחד התותחנים של יחידת התותחנים של התותחים, לבין הנהג אלי ירושלמי של הזחלם שהוביל את הכוח של הכוח הישראלי, שלמעשה בא להחליף, ותכף אני אספר על התמונה הזאת, בא להחליף את החיילים של מוטי אשכנזי, את הגדוד הירושלמי. אנחנו יוצאים לכיוון שלהם, כי הבנו שאין כבר מצרים. לא העזנו לרדת כל כך דרומה לפני כן, בגלל שהכוח הקומנדו ברגע שראה אותנו, גם רגלי וגם עם טנק, ירה לכיוון שלנו כל הזמן. וחיבוקים ונשיקות, וכאילו נפתח, סליחה שאני מתרגש רגע, זה כאילו שנפתח לך עולם, כאילו נולדת מחדש, כי פתאום פתחו לך צוהר, הגיעה אספקה, הגיע נשק, הגיע תחמושת, הגיע אוכל, הגיעו מים, התרחצנו ערומים,
שפכנו אחד על השני ג'נריקנים של מים אחרי 5 ימים, שתינו, אכלנו מנות קרב, לא היה לנו מנות קרב שם, הכל הופצץ. ואז הייתה הפגזה, ואז החייל שהוביל את הכוח הזה, אלי ירושלמי, אמר לי, חייל, אתה רוצה לכתוב להורים מכתב? תכתוב. נתן לי נייר ועט, מעטפה, וכתבתי מכתב להורים, ומכתב סטנדרטי, שלום להורים ולאח שלי וכו' וכו'. ציינתי את התאריך כי הבנתי שהתאריך חשוב, נתתי לו את זה. לימים אני יודע שהמכתב הזה הגיע לסניף הנוער ביד אליהו, ואח שלי שעבד עם שאר תלמידי התיכון בסניף הדואר, אני לא יודע איפה, בתל אביב, או אולי אפילו ביד אליהו, אני לא יודע איפה, והם עשו שם מיון, ופתאום הוא רואה את המכתב מדניאל הרינג למשפחת הרינג. והוא שולה את המכתב הזה מתוך הערימה של המכתבים שהוא החזיק, והוא עולה על האופניים והוא רוכב במהירות הביתה. זה היה 15 לאוקטובר, המכתב הגיע, לקח לו 5 ימים. סליחה שאני צוחק על הדואר, הדואר גם עבד אז, 5 ימים לקח מסיני להגיע. והוא הביא את זה הביתה. אמא שלי, הלוחמת הגדולה של סטלינגרד, בוגרת סטלינגרד, הייתה די, אני יודע, לימים שהייתה די מושבטת. היא הייתה בטוחה שאני מת. היו הרבה טלפונים מהורים אחרים שלא שמעו מהילדים שום דבר, והתגבשה איזו מין חבורה כזאת של הורים שאחד מצלצל לשני לשאול אם שמעו משהו. והמלחמה התחילה ב6 באוקטובר, ועד שהם מקבלים את המכתב, ב15 לאוקטובר הם לא יודעים שום דבר עליי. והם מקבלים את המכתב הזה, אמא שלי קמה מהמיטה. כשחזרתי אחרי כמה חודשים, פעם ראשונה הביתה, ראיתי אישה מאוד יפה, כי תמיד היא הייתה יפה. באמת אישה יפה מאוד, מין יופי כואב כזה אפילו, סלאבי, אבל הייתה אישה מבוגרת הרבה יותר ממה שעזבתי אותה, עם הרבה מאוד שיער לבן, שכנראה זכתה לקבל אותו בגלל המלחמה. היא הייתה בטוחה שגם הם היו בתעלה והם ידעו מה קורה, הבינו שקרתה קטסטרופה והיא ידעה איפה אני משרת. ואחריו אבא שלי הלך כל התקופה הזאת עד שבאתי הביתה עם איזשהו שעון ששכחתי בבית, והם קיבלו את המכתב והייתה שמחת בית השואבה בבית עם כל הדודות, וכולם נשקו שם את המכתב. והאדום יש לי את המכתב הזה באיזשהו מקום עם הנשיקות עם השפתונים של הדודות, אנשים שנשקו את המכתב הזה, או שזה דהה כבר, לא יודע איפה. ונכנס הכוח של הנחלאים, פלוגת נחל שלא הצליחה לסיים את הקורס מקים שלה. אנחנו דרך אגב היינו אמורים ביום ראשון כבר לעזוב את הקו, להתחלף וללכת. אנחנו היינו מיועדים להתחיל את קורס מתקים שלנו, והגיעה הפלוגת הנחלאים הזאת, חפיפה מאוד מהירה. יש כאלה שיגידו חפיפה חפיפניקית בין הכוח שיצא לבין הכוח שנכנס. ולשמחתנו, וזה מזל שני או רביעי כבר, שאני סופר, שהכוח התחלף, כי נכנס כוח רענן, כוח צעיר, כוח מצויד, כוח מאומן, כוח עם חיילות, עדכנית, צעירה, מוטיבטיבית מאוד, עם מפקדים, כוח חיר שיודע מה הוא צריך לעשות.
והם אישו את המוצב. זה היה יום חמישי. המוצב ממשיך, מה שנקרא, בשגרת הפצצות והפגזות, מה שאנחנו כבר היינו מיומנים ויודעים ומבינים. החבר'ה של הנחלאים לקח להם כמה ימים טובים, אבל מהר מאוד הם נכנסו גם הם לשגרת הפגזות. ואז מגיע הלילה של ה-14 לחודש. כמו שאמרתי, המצרים בלילות לא היו מפגיזים, כמעט שלא היו מפגיזים. יכול להיות שבגלל שהקטקים לא תמיד רואים את הנפילות, או איפה הנפילות, ולא יכולים לעשות תיקוני ירי, אבל הם בלילה לא ירו. הם היו מטרידים אותנו כל הזמן עם ניסיונות גישה למוצב, וכל הזמן היו ניסיונות של חדירה למוצב. וב-14 לחודש, בשעת בוקר די מוקדמת, עוד לא בוקר, עוד לא אור, עדיין מעין חושך כזה שהולך ונעלם. אני חושב שזה היה בסביבות השעה 4 לפנות בוקר. מתחילה הפגזה עוד פעם צפופה עם עשרות פגזים לדקה. פה אני רוצה רגע לפתוח סוגריים ולציין שלימים אני יודע ש-14 לחודש היה תאריך מאוד, זה אני יודע מקריאה וגם מעיון בכל מיני ספרים של זיכרונות של הצבא המצרי, וגם בספר ששכחתי מי כתב אותו, אבל סיפר על המלחמה בעיניים המצריות, אחרי שהוא ניתח ומצטט את הזיכרונות של ראשי הצבא המצרי ושל סעדת, ושל גמאסי ושלזי ואנואר סאדאת וכולי, כל החבר'ה האלה שזלזלנו בהם. ובדוקטרינה שלהם, הם תפסו את הקו איפה שהם תפסו, וכבשו את רוב מוצבי התעלה. המוצב היחיד שעוד לא נכבש למטה זה היה מוצב המזח, שבסופו של יום הייתה שם כניעה מסודרת תחת הפיקוח של האו"ם. אבל כל מוצבי התעלה, חוץ מבודפשט, נכבשו, נגמר. והמצרים יושבים, מה שנקרא, במזרח התעלה. אני עוד לא מדבר על הצליחה וכולי. אבל בדוקטרינה המצרית התחיל ויכוח, זאת אומרת, בתוך המטה המצרי, בתוך ראשי הצבא המצרי, התחילו דיונים. וסעדת לחץ מאוד לזוז מהקו ולהתחיל מתקפה ב-14 לחודש. ובדוקטרינה המצרית, או ברשומון המלחמה של המצרים, קוראים לזה המתקפה המזרחית הגדולה. 14 לאוקטובר, 14 תשרין, זה המלחמה, המתקפה המצרית הגדולה. אומרים שזה נעשה על בסיס שני דברים. אחד, אולי הבטחות כאלה ואחרות של אנואר סאדאת לאסד, כדי להקטין את הלחץ שלנו, שההצלחות שהיו לנו ברמת הגולן. ומצד שני, יש כאלה שאומרים שגם הוא רצה לנצל את האי הצלחה, נגיד ככה, בעדינות, של מתקפת הנגד של צה"ל ב8 וב9 באוקטובר. אולי גם ב10, אני לא זוכר בדיוק. והקצינים הבכירים שלו, וראשי הצבא, ושר ההגנה שלו, וכל האלה אמרו לו, אל תזוז מהמקום. הוא אמר, אנחנו זזוז. הוא אמר לו, אם אתה תזוז, אתה תפתח את הקווים, ואתה תדלל את השורות, ואתה תאפשר חדירה בין הכוחות שלנו, בין שתי הארמיות שישבו כבר ממזרח התעלה. והוא הכריע, וכמו הייתה אי הצלחה במתקפת הנגד הישראלית ב8 וב9, אולי גם ב10 באוקטובר, כמו שאמרתי, ככה כנראה גם נידונה לכישלון המתקפה המצרית, שזה היה כנראה טעות מאוד גדולה שלהם, כי זה גם פתח את הקווים שלהם, כמו שחשבו הרמטכ"ל ומפקד הצבא ושר הצבא וכו' וכו'.
אבל ה-14 לאוקטובר, אני סיפרתי את כל הסיפור כדי לדעת שבודפסט הייתה חלק מהמתקפה המזרחית הגדולה. גם אתכם תקפו. ואמרו, מוכרחים לתקוף גם את בודפסט, עוד לא כבשנו את בודפסט, מה? עושה שם איזשהו מוצבון נמצא לנו, עצם בגרון, אנחנו לא מצליחים לכבוש אותו. בוקר ה-14 לחודש, כמו שאני אומר, השעה 4-5, ואז אנחנו שומעים שבקשר או בקריזה צועקים ומעבירים בצעקות מאחד לשני, טנקים מצריים מגיעים מכיוון המוצב המצרי, מכיוון פורט פואד. לפני שצעקו טנקים מצריים מגיעים מפורט פואד, קוראים לנו ואומרים לנו, מתחילה מתקפה, אנחנו שומעים ירי בצד השני, בצד של מה שנקרא שערי הכניסה למוצב. ובאמת שמענו שם ירי, אז שני הטנקים, הטנק השני תוקן כבר, עד ה-14 לחודש, מ-10 כבר הייתה דרך אלינו, תקנו את הטנק השני, שני הטנקים נעו בתוך חצר המוצב לכיוון שערי המוצב, כדי לחסום, כי חשבנו בהתחלה שמגיע כוח משם. לימים התברר שבאמת הגיע לשם הכוח, זה אותו כוח קומנדו, או לא אותו כוח שנסוג ב-10 לחודש, אבל הגיע לשם כוח קומנדו גדול מאוד, שהתמקם והקים והתחפר במתחם קומנדו גדול מאוד, ומנע אחר כך גישה נוספת לכיוון בודפסט ב-14-15. ואנחנו שומעים, ותוך כדי זה שאנחנו יורים באפלה כמעט, לכיוון דרומה, כיוון כללי דרומה, לכיוון הכוח המצרי שחשבנו שיש שם שהוא באמת היה, אבל לא ראינו אותו, רק שמענו. אנחנו שומעים את אותה קריאה, אני חוזר לקריאה של טנקים מצריים מגיעים מכיוון המוצב, נדמה לי שהם אמרו 4 או 5 טנקים מגיעים מכיוון המוצב, וכבר אנחנו שומעים את הכוח של הנחל, את הנחלאים, נלחמים עם מצרים בתוך המוצב, בתוך התעלות. עוד לפני שאנחנו יודעים מה אנחנו עושים עם הטנקים שמגיעים, אני מצודד את התותח, ואני רואה על רקע, זה לא אור יום, זה, כמו שאמרתי, זה מין שחרית כזאת. אני רואה 2 או 3 מצרים עומדים בטווח 0, אולי 20 מטר מאיתנו בתוך המוצב, ואחד מהם מכוון RPG לטנק. או לטנק שלנו, או לטנק שעמד בסמוך לנו, אבל אני רואה RPG, ואני אומר לשאולי, שאולי מכוונים אלינו RPG, פוגעים בנו עכשיו. אין לו נקל, אם היה לו נקל הוא היה גומר אותם. המקלעים לא עבדו, אמרתי. ואז הוא אומר לי, תירה, ואני רואה פגז ל3 חיילים האלה במרחק של 15-20, זה כלום. ואני חותך אותם ל2, ראיתי אותם בבוקר חתוכים. ואז אנחנו רצים לכיוון הסנפירים שלנו כדי להתעסק עם הרקם המצרי, טנקים או whatever שמגיעים. ואנחנו נעים לכיוון שפת הים, כדי לקנוס לכיוון הסנפירים שלנו, של סנפירי ה6 באוקטובר, ואנחנו רואים 4 BTR'ים. עומדים על שפת הים. אני תכף אראה לכם את התמונה הזאת. הם היו במרחק של עשרות מטרים, זה כלום, כשאני רואה אותם, כמו שאמרתי, אני רואה אותם בפני העדשה, אני רואה אותם מוגדלים, אני לא יכול לעשות שום תיקון, אני לא יודע איפה אני אפגע, הם ממלאים לי את כל פני העדשה, כל אחד מהם. זה היה 30-40 מטר, כלום. ואז אנחנו נסוגים אחורה קצת. שאולי מבקש מאיתנו לסגת אחורה, מורה לנו, ושני הטנקים נעים קצת אחורה כדי לתפוס מרחק מה-BTR'ים האלה, שנמצאים בתוך חצר המוצב על שפת הים. זה BTR'ים, זה נקרא טופזים בהגה הצה"לית, אבל זה BTR 50,
נשק נגמ"ש אמפיבי כזה, שיכול להיות גם במים וגם ביבשה, שהשמדנו לא מעט מהם ב7 באוקטובר, ואנחנו הולכים אחורה, ואז אני פוגע באחד עם פגז ראשון, גבי, התותחן בטנק השני שכבר תוקן ונכנס לפעולה, תקנו אותו, פוגע בטופז שני, ואני פוגע עם 2 פגזים בעוד 2 טופזים, והשמדנו 4 טופזים, וזאת דוגמה של צילום של אחד מ4 הטופזים שהושמדו. אתם יכולים לראות את הפגיעה בטופז הזה, הוא נמצא ממש בתוך המים, בחצר המוצב, אבל אפילו רואים את גדרות המוצב, ו4 טופזים כאלה התקדמו מכיוון המוצב המצרי, פרקו את רוב החיילים שלהם בתוך המוצב. עשרות חיילים מצריים היו בתוך 4 הטופזים האלה, ונכנסו למוצב ונלחמו עם הכוח הנחלאי. בגמר הקרב הזה, אני הלכתי לראות בטופזים האלה, אז כמו שאמרנו, רוב הטופזים היו, לא היו בהם גוויות של חיילים, הם פרקו לפני כן בפאתים הצפוניים או הצפון מזרחים של המוצב, הם פרקו את עיקר החיילים, אבל אני ראיתי על הדברים האלה, על הטופזים האלה, לפחות על אחד מהם, ראיתי רק ראש של חייל מצרי, ללא הגוף שלו. שזה מחזות באמת קשים, עם כל זה שאתה פוגע, אין מזה הנאה, אין מזה שמחה לעד. ואני יכול גם לציין שבתום הקרב הזה, שהמוצב הזה ניצל בזכות הכוח הנחלי שהיה בו, ובזכות 2 הטנקים שעזרו וסייעו לו. וכמו שהמוצב הזה לא נפל ב6 באוקטובר בגלל 2 הטנקים, ובעיקר בנסיבות שנוצרו בגלל הלחימה של הטנק שלנו, שבו הייתי תותחן, שהצלחנו לעצור עם טנק אחד כוח מצרי שהיה פי כמה גדול מאיתנו בכמות, עם עשרות כלי רקם ומאות חיילים. ב-15 לאוקטובר המוצב הזה ניצל בזכות הסיוע של הטנקים, אבל אין ספק שהלחימה של הנחלאים היא שהשאירה את המוצב הזה, מה שנקרא, בחיים, והמוצב שהמשיך להיות המוצב היחיד שלא נפל. בתום הקרב הזה חיילי הנחל קברו כ-60 או 70 גוויות של חיילים מצריים שהיו בתוך המוצב. חלק גדול מהם נסוג לכיוון המוצב המצרי, אבל הם השאירו אחריהם עשרות הרוגים, וחיילי הנחל קברו אותם עם שלט ששמו עליו פה קבור חייל מצרי, לא ידעו שמות ולא שום דבר. ולמעשה בצורה הזאת המוצב מאחרי ה-15 היה עוד נתון כנראה להפגזות, אבל אנחנו כבר מדברים על מצב שבו אנחנו כבר מתקדמים עם מלחמה שנראתה אחרת. זאת אומרת, זה צה"ל שתפס את עצמו יותר, זה צה"ל שקיבל לידיו יוזמה, זה צה"ל שיצא מגננה, איך באחד הפרוטוקולים קראתי, רב אלוף אלעזר אומר, צה"ל לא צבא של מגננה, צה"ל הוא צבא של התקפה או מתקפת נגד. ובאמת אנחנו עזבנו את המוצב כמה ימים אחרי ה-15 באוקטובר, הנחלאים עוד נשארו כנראה, ועברנו את התעלה על דוברה, אבל עברנו לצד המערבי, ולאט לאט התגבש גדוד 9. אני רוצה עוד להגיד משהו על גדוד 9, הוא חשוב לי וחשוב לי שהוא יהיה גם בסרט. זה גדוד שנזרק לסיטואציה כאילו תחת פקודת שובך יונים, אבל לסיטואציה שאולי הצבא לא היה מוכן לה, אבל בטח הגדוד לא היה מוכן לה,
שבה מחלקת טנקים נעה באופן שהאויב הפתיע, והיה כבר במקומות שהיו אמורים להגיע, וגם מטווח, וגם ניצוד, אבל בלחימה שלו, ב-48 שעות הראשונות שהוא לחם, זה היה גדוד שעל בשרו ועל כליו, עם 67-68 חללים, וכמעט כל הכלים נפגעו. זה גדוד שעל הבשר ועל הכלים שלו נקטש, סליחה על הביטוי, נטחן ועצר בגופו ובכליו את המתקפה המצרית בגזרה הצפונית של התעלה, עד כמה שהוא יכול היה, עד אפיסת כוחותיו, ממש לא תרתי משמע, עד שהצליחו והגיעו לאט לאט כוחות סדירים, בעיקר מילואים, כדי לגבות ולעבות את מה שקרה שם. זאת הייתה מלחמה של יחידים, זאת לא הייתה מלחמה של מפקדים, זאת הייתה מלחמה של בודדים, זו הייתה מלחמה של טנק, של צוות, לא של מפקדים. אני תמיד, לא תמיד, אני תמיד נזכר באיזושהי אנקדוטה ממלחמת העולם השנייה, שמספרים על הקרבות שהיו בין הצבא הגרמני הנאצי לבין הצבא האנגלי, שהיה לו שריון מעולה, וגם לצבא הגרמני, יימח שמו היה שריון מעולה. והייתה שם מלחמת עולם בין השריון האנגלי לבין השריון הגרמני בצפון אפריקה. ומי שהנהיג את השריון הגרמני הנאצי היה רומל, שהיה מצביא נאצי מקולל, אבל כנראה מצביא צבאי מהולל, והוא הצליח להכניע את השריון האנגלי שמה. בסיומם של הקרבות שהוא הכניע את הזה, הם אספו, הצבא הגרמני אסף 30,000 שבויים אנגלים. ואז רומל, פידל מרשל או משהו הגרמני הנאצי הזה, בנו לו במה, הוא אסף את כל 30,000, עלה על הבמה ואמר להם ככה: אני מצדיע לכם. הוא כנראה הצדיע במועל יד נאצית, אבל אני מצדיע לכם, הייתם גיבורים. המפקדים שלכם היו חמורים, אבל אתם הייתם גיבורים, ולכן אני מצדיע לכם. אז אני לא אגיד שבטח לא אקח השראה או מגנרל נאצי, אבל אנחנו נקננו לסיטואציה ואיזושהי קונספציה צבאית שבנה אותה גם הדרג המדיני, ששנים אמר והכניס באוכלוסייה את האמרה שהיא הייתה המדיניות הישראלית. למרות שסאדאת מסיבות כאלה ואחרות רצה לעשות איזשהם הסדרים. אבל אנחנו אמרנו כל הזמן, עדיף שם בלי שלום משלום בלי שארם א-שייח. וזה מה שהנחה את ההנהגה ואת הדוקטרינה הישראלית. וכשאמרתי מה שאמר רומל על המפקדים ועל החיילים, אני אומר גם שאנחנו כגדוד 9 נזרקנו לגזרה הצפונית הזאת בעיתוי, כאשר כבר אנחנו יודעים היום בדיעבד שבזמן אמת ידעו שהולכת ותהיה מלחמה. אולי טעו בשעת המלחמה, אולי לא ידעו מלחמה, אבל ידעו שהולכת לקרות משהו, ובמקום להזיז את הכוחות ולהמתין למצרים בסנפרים או בעמדות שלנו, קבעו שאנחנו נזוז רק בשעה 4 לקראת יום אש בשעה 6. ב-6 תיפתח המלחמה. ולו היו מזיזים את הכוחות, גם על פי החלטה צבאית, בטח בגיבוי של החלטה מדינית, קודם לכן, כמה שעות לפני כן, כאשר כבר היו את כל הידיעות הקונקרטיות, הספציפיות, על זה שתהיה מלחמה, גדוד 9 לא היה משלם כמו שהוא שילם בגין הסיטואציה שנכפתה עליו, שהייתה בלתי אפשרית לחלוטין מבחינה צבאית ומבחינת הנסיבות של הגזרה הצפונית. וזה כעס שנמצא אצלי ומבעבע כל השנים מאז ועד היום.
והוא לא שוכח, והוא לא נרגע. אם יש לי איזושהי תובנה אחת מהמלחמה הזאת, זה דבר ראשון, זה אסור לנו לזלזל באויב שלנו. המצרים מולנו, לפחות מה שאני ראיתי בבודפסט, נלחמו פעם אחת ונכשלו, ונלחמו פעם שנייה וגם נכשלו, אבל לא פחדו להילחם. והם לא הצליחו, אבל הם ניסו. והיו להם הצלחות במקומות אחרים יותר אולי מאשר מולנו. אסור לזלזל באויב שלך, לא אז, בטח לא היום. וגם היום אנחנו שגויים באיזושהי מין קונספציה, איזה היבריס, שאנחנו הצבא הכי חזק והכי טוב במזרח התיכון, אם לא בעולם. וגם אם אנחנו הצבא הכי טוב והכי חזק וכולי, זה עדיין לא אומר שצבא יכול לזלזל באויב שעומד מולו. ותמיד צריך להיות קשובים לסיטואציות ולהיות אמיצים. מנהיגים צבאיים ואזרחיים חייבים לקבל החלטות נכונות, גם אם הן כואבות וגם אם הן לא פופולריות בזמן נתון. ואם ההנהגה אז הייתה הצבאית והמדינית מקבלת את ההחלטות הנכונות, גם מבחינה מדינית וגם מבחינה צבאית, מלחמת יום כיפור, שנצרבת בחברה הישראלית כדבר הטראומטי ביותר כמעט. למרות שזאת, אני לא יודע אם מלחמת 48 הייתה יותר קשה או לא קשה בנסיבות שלה, אבל אין ספק שיום כיפור נצרב, מלחמת יום כיפור נצרבה ב-DNA הישראלי. כל מערכת שיש בה איזושהי קטסטרופה או פשלה, אז קוראים לזה יום כיפור למערכת הבריאות, ויום כיפור למערכת המשפט, ויום כיפור למערכת הביטחון, ויום כיפור כזה ויום כיפור כזה. המלחמה הזאת היו בסופה הישגים. צה"ל היה 100 קילומטר מקהיר וישב במערב התעלה. צה"ל היה 50 קילומטר או 60 קילומטר מדמשק. החזרנו את סיני כאילו. כבשנו את כל הגולן בחזרה. גלגלנו את האויב, מה שנקרא, חזרה הביתה. אבל המלחמה הזאת היא, כמו שהיא התחילה וכמו שהיא נתפסת, זאת מלחמה שהיא מלחמה כואבת, מלחמה מיותרת. אין מלחמה לא מיותרת אולי, אבל מלחמה כואבת, מלחמה מיותרת. נכון שפתחו והפתיעו אותנו, אבל אם היינו קשובים יותר, ואם לא היינו שבויים באיזושהי יוהרה ובאיזושהי שחצנות ובאיזושהי עצימת עיניים ובאיזשהו זלזול באויב, היא הייתה נראית מלכתחילה אחרת לחלוטין. כי עובדה שבנסיבות שנכפו עלינו, המלחמה הזאת עם הלוחמים הצעירים, הילדים והמבוגרים שהיו בה הסדיר והמילואים, רק בזכות האנשים הצליחו להפוך את המלחמה הזאת ממלחמה שהיו לדיין כמה ביטויים בחייו. ואחד הביטויים הקולעים ביותר למלחמת יום כיפור זה ביטוי שדווקא דיין נתן לה. הוא קרא לזה מלחמה מרובת ימים, מלחמה מרובת דמים. זאת הייתה מלחמה מרובת ימים, זאת הייתה מלחמה מרובת דמים, עם אלפי הרוגים, ועם אנשים שמצולקים ופצועים בגופם ובנפשם עד היום. עד היום. ואני יודע את זה בידיעה אישית מחברים. וזה הסיפור של מוצב בודפסט שרציתי לספר אותו. אני רק רוצה הודעה, אם אפשר, אם יש עוד שאריות משהו להגיד, אז אני אגיד שהדגל של מוצב בודפסט, שהיה קרוע והתנפנף מעל המוצב כל ימיו, בסופו של יום הוא עבר למוזיאון בלטרון, והוא נמצא שם ספון בלטרון, ממוסגר בתוך מוזיאון לטרון. זה הדגל שכמו שהוא היה מקובע על ראש הבונקר בבודפסט, זו תמונה של הדגל בבודפסט, רואים את הים ברקע, וזה אותו הדגל שנמצא היום במוזיאון בלטרון. אני אגיד עוד דבר אחד, או ברשותך, לגבי הטנק, ובכלל, אני אסגור מעגל גם אישי,
אנחנו יודעים לימים שהטנק שלנו, הטנק הבודד הזה, כמו שהוא נקרא, שיגע את המצרים. בקשרים ובשיחות שהיו עם המצרים אחרי המלחמה, הם לא הצליחו להבין איך, הם לא הצליחו לפגוע בטנק, ואיך טנק אחד ירה או עצר את הכוח המצרי העודף פי כמה וכמה מונים את הכוח שלהם. לימים הקימו בלטרון ביתן, שבו יש סיפור של נדמה לי 10 או 12 טנקים, ואחד מהטנקים, טנקים שהיו רק על מלחמת יום כיפור, ואחד מהטנקים האלה הוא הטנק שלנו, והכותרת שמה בביתן הקטן הזה שיש את הסיפור של כל אחד מ10 הטנקים, הוא הטנק ששיגע את המצרים והציל את מוצב בודפסט. הראיתי את התמונה הזאת, שהיא תמונה של הצלם מיכה ברעם, שצולמה ב10 באוקטובר במפגש, בכניסה של הנחלאים שהחליפו את הכוח של אשכנזי, ודני אנגל שנמצא פה בתמונה, אחרי 30 שנה הגיע למשרד שלי, למשרד עורכי הדין שאני שותף בו, הביא לי את התמונה הזאת ממוסגרת וכתב בה את מה שהוא כתב שם, לדני הרינג, שבזכותך אנחנו כאן היום. וזה נותן לי איזושהי מין תחושה שבכל זאת בפעולה שעשינו, זה לא שהצלנו מוצב, הצלנו אנשים, כי את המוצב אפשר היה לכבוש. בסך הכל, אם המצרים היו כובשים את המוצב, מדינת ישראל לא הייתה נופלת אולי. למרות שהמוצב הזה היה חשוב מאוד למצרים, כי אם המוצב הזה היה נכבש, הם היו יכולים לרדת לרומני ולבלוזה ולאורך קו החוף, לאל-עריש וכו', ושם הם רצו להכניס כוחות. ודרך אגב, בודפסט הייתה מאוד חשובה, וזה רואים בפרוטוקולים לצה"ל, זה שהיא לא נפלה, ולכן זה היה כמעט המוצב היחיד שנלחמו עליו עם כוחות עילית, כדי שהוא לא ייפול ולחבור אליו, כי הוא היה אמור לשמש בסיס התקפת נגד של צה"ל, לכבוש את פורט פואד שלא הצליחו לכבוש או לא כבשו בששת הימים. כי הבינו שאיבדו את כל התעלה, ואם יכבשו באמצעות הבסיס של בודפסט כבסיס למתקפת נגד, תהיה שליטה על תעלת סואץ, לפחות על הפתחה, על הכניסה והיציאה הצפונית של התעלה לים התיכון, אחרי שאיבדו את כל מוצבי התעלה. אז זה מה שכתב לי דני אנגל, וזה תמיד מרגש אותי בחזרה. והדבר הנוסף זה גם קיבלנו על פני שאול מוזס, קיבל איתור בגין הלחימה של הצוות. אין לי ספק שהאיתור הזה הוא גם בגין הפעולה של הצוותות, שני הצוותות והצוות שלנו. צל"שים חילקו במלחמה, ולפחות בגדוד שלנו, רק לקצינים ומפקדים, משום מה לא לחיילים, אבל לימים קיבלנו איזושהי תמונה מהמג"ד, על גבי מפת סיריוס, יש הבלטת תצ"א של המוצב, ושם נאמר לדני הרינג, הצייד של אחד של לפתן, צייד בעגה הצה"לית זה תותחן, אחד זה המחלקה הראשונה, לפתן זה פלוגה למד, השם של פלוגה למד, המעוז שעמד בזכותכם. זה סיפור המלחמה. השתחררתי מהצבא בדרגת, לא השתחררתי מהצבא, השתחררתי ממילואים בדרגת רב סרן, אחרי שעשיתי מסלול גם ביחידות של השריון, מ"מ, סמ"פ, מ"פ, קמ"ן, קמב"ץ, ואחר כך הייתי קמ"ן בחטיבת המבצעים, שזה היה שירות מאוד מעניין במסגרת המילואים, והשתחררתי כרב סרן. אנחנו כבר ב6 לאוקטובר, ביום כיפור, תוך כדי לחימה, וגם אחרי שהצלחנו לעצור את הכוח המצרי, אנחנו, הטנק שלנו, אנחנו הבנו
מחלקת הטנקים שנמצאת באורקל, איתה הייתה היחידה שהיה לנו קשר. עם שאר הגדוד, עם שאר הפלוגה, לא היה לנו כבר שום קשר במוצאי יום כיפור. אבל שמענו מה קורה באורקל והבנו שהם נלחמים עם מצרים בתוך המוצב. וכמו שאמרתי, האורקליות, אורקל הייתה בנויה מאורקל א' ב' ג', וכנראה כבר לפחות אחת משלושת או שניים מהאורקליות האלה כבר היו תחת כיבוש מצרי, ועדיין הייתה מלחמה מול המצרים. ביום ראשון ביקש ארמן, צריך לציין, במלחמה הקצין שהיה במוצב באורקל, רוט, נהרג ממש בתחילת המלחמה, הוא נפגע תוך כדי לחימה שהמצרים כבר הצליחו להיכנס למוצב, ומי שתפס את המקום שלו זה היה תותחן, אותו חבר שלי, צביקה צימר, שפגש אותי והריח אותי וחיבק אותי ואסף אותי ביום הראשון שהגעתי בשלהי הטירונות לאותו צריף שמה. וצביקה הפך להיות מפקד הטנק, והארמן שהיה הסמל מחלקה הפך להיות למעשה מפקד המחלקה. וביום ראשון הם הבינו שהמצב שלהם הוא כזה שהם חייבים לנסות להיחלץ מהמוצב כדי להציל את עצמם, כי המוצב הולך ליפול בידי המצרים שכבר היו בתוך המוצב. ואז הם ארגנו, יותר נכון, ארמן, אולי יחד עם מפקד המוצב, וארגנו תוכנית יציאה שבה היה משולבים טנקים יחד עם נגמש או נגמשים שהיו בתוך המוצב, בתוך אורקל, והכוונה שלהם הייתה לפרוץ מאורקל, שהיה המוצב הצפוני ביותר, דרומה על ציר חתם לכיוון כוחותינו. אני לא זוכר באיזה שעה הם יצאו, אבל אני זוכר שהם כל הזמן סיפרו לנו על ההתארגנות שלהם. הייתם איתם בקשר? היינו איתם כל הזמן בקשר, שמענו אותם, יותר נכון ארמן, אולי גם מפקד המוצב, אבל בעיקר ארמן היה בקשר עם שאולי, ודיבר איתו על הדבר הזה, התייעץ איתו, זה גם היה המפקד, שהוא היה ת"פ שלו, הוא היה סמל המחלקה שלו, וזה גם היה כנראה המפקד היחיד שאפשר היה לדבר איתו, כי ביום שני כבר לא היה עם מי לדבר, מפקדים כבר לא היו בחיים. והם התארגנו ליציאה, אני לא זוכר באיזה שעה הם בדיוק יצאו, אבל אז פניתי לשאולי ואמרתי לו, שאולי, אני יכול רגע לדבר עם צביקה, אני רוצה להגיד לו משהו. וקראתי בקשר לצביקה ואמרתי, צביקה, אתה שומע אותי? והוא אמר לי, כן. ואמרתי לו, צביקה, יהיה בסדר, אני מוסר חדש, חיבוק. ואז הוא אמר לי, דני, אל תדאג, נתראה ביום שישי, נשחק טניס. עכשיו, אני עד היום לא יודע אם הוא ידע שזה דני אני, או היו עוד שני דנים בפלוגה. אני חושב שהוא התכוון לדני גילת, כי איתו נדמה לי שהוא שיחק פעם טניס. איתי הוא מעולם לא שיחק טניס. אבל זה היו מילים האחרונות שדיברתי עם צביקה, שמאוד אהבתי אותו. בחור משכמו ומעלה מקיבוץ חולדה, חבר טוב מאוד, וההורים שלנו, כמו שאמרתי, היו חברים. אחרי המילים האלה הם יצאו מהמוצב, וכמובן לא שמעתי מהם יותר. אנחנו יודעים שהם יצאו, שמענו שהם עלו על מערב, שמענו שהם ממשיכים על הדרומה, אני לא יודע אם עם כל הכלים או עם חלק מהכלים, ואז שמענו שהם עלו על מערב שני ושלישי, מערבים נוספים. מצביקה לא שמעתי, הוא היה אחד מההרוגים במערב השני הזה, השלישי, שני-שלישי. ואז שמענו בקשר את ארמן
שואל את שאולי, עלינו על מערב, הכלים פגועים, נשארו איתי כמה חיילים, האם אני ממשיך וחובר לבלוזה, או שאני הולך אחורה לנסות לראות מי מהחיילים, לראות מה קורה מאחורה. ושאולי התלבט, כמובן קצרות, אבל לקח החלטת מפקד שהייתה מתבקשת כנראה בנסיבות, ואמר לו, תמשיך הלאה, עם מי שניצל איתך, תנצלו ותנסו לחבור לכוחות ישראלים שהיו נמצאים מה שנקרא מזרחה משם. וארמן הלך עם קבוצה של 4-5 חיילים, הגיעו עד לנקודה מסוימת בחסות חשיכה לכוחותינו, ואז הגיעו לכוח ישראלי, והתפתח דין ודברים בעל פה עם הכוח הישראלי. הכוח הישראלי אמר בקיצור, אנחנו יודעים שאין ישראלים, ב7 לאוקטובר ערב, אין אף כוח ישראלי ממערב לנו. אתם מצרים. אז הם אמרו לו, אנחנו ישראלים, דיבר ארמן. אמרו לו, לא, אתם מצרים. ואז התחיל איזה דו-שיח של יש מישהו מתל אביב, כן, אתם מכירים את מוגרבי, כן, איזה סרט יש שם? אמרו את הסרט. ואז אמרו להם, כן, למדתם טוב את הזה, ומישהו פתח באש, ארמן נהרג, יש כוחותינו, הייתה מחלקה או פלוגת טנקים, ונהרגו שם, נדמה לי, גם רמי גולדברג, ניצלו בחור בשם משה, ועוד חייל שריונאי מהפלוגה שלנו בשם רוסקיס. ארמן נהרג שם, ולימים ארמן שהיה זכאי לזה, קיבל את עיטור הגבורה. היה עוד עיטור אחד של הגבורה בגדוד שלנו. היו בו הרבה מעוטרים, ושניים של עיטורי גבורה. לפחות ארמן זה עיטור שבנסיבות היה, הוא ניהל את הקרב מהדקות הראשונות כמעט אחרי שרוט נהרג כמפקד מחלקה, והוביל את הכוח החוצה, ובכל זאת הצליח להיחלץ עם חלק מהכוח ושילם בחייו. ארמן היה דמות של אנטי גיבור, גם בדמות החיצונית שלו, בחור לא גבה קומה, קצת שמנמן, עם משקפיים, באמת האנטי גיבור, היה מאוד פמיליארי איתנו, אף פעם לא שמר מרחק, גם שהיה סמל מחלקה, תמיד היה אנושי, לב יותר גדול מהגוף הגלגל והגדול שלו, באמת דמות של כאילו אנטי גיבור, אבל זה כנראה החומרים שמהם עשויים אנשים גדולים וגיבורים כמו שלמה ארמן. אני רוצה לציין עוד דבר אחד לגבי הניסיונות פריצה אלינו. סיפרתי על ניסיונות הפריצה ב6 באוקטובר, שאז ניסו להגיע אלינו כוח לפידות וסיירת שקד וכולי, אבל מסתבר שגם במתקפה הגדולה המזרחית הזאת שהתחילה ב-15 לאוקטובר, כאילו בלילה של 14, אבל למעשה התחילה בשעות בוקר מאוד מוקדמות של ה-15 באוקטובר, כוח קומנדו הצליח לחסום עוד פעם את המוצב מהצד הדרומי שלו, וכוחות גדולים מאוד ניסו לפרוץ אלינו. בין הכוחות האלה שניסו לפרוץ אלינו הייתה פלוגה למד, קראו לזה, זו אותה פלוגה למד, זאת אותה למד כמו שאנחנו, אבל זאת פלוגת חרמש, פלוגת חיר, שניסתה במלחמה עיקשת, עקובה בדם, ניסתה לפרוץ את הדרך כדי לסייע לנו, למעשה לכוח הנחל ולנו, להתגבר על הכוח המצרי שכבר היה בתוך המוצבים, ובתוך המוצב, אחד מהגיבורים שנלחם שם וניסה להילחם היה בחור בשם משה לוי, שנלחם, איבד יד, ועם יד אחד המשיך ואת המלחמה הזאת, וקיבל גם את עיטור הגבורה על מה שהוא עשה.
אחד מהלוחמים באותה פלוגה למד שהזכרתי, של משה לוי, היה חייל בשם שלמה בלבן, שהיה הבן של המורה למתמטיקה בתיכון ט', שם אחי עמי ואני למדנו בילדותנו. ושלמה בלבן, אגב ניסיון הפריצה למוצב שלנו, אפשר להגיד בניסיון הפריצה לחלץ גם אותי, נהרג וזכה בעיטור העוז על הלחימה שלו, וגם נהרג, נפל שמה. לימים אנחנו יודעים, או דיברנו על זה, החברים מהתיכון, שהמורה בלבן מת מצער על פטירת בנו, שלמה. וזה באמת מדהים לפעמים, איך זה יכול לקרות לפעמים רק בארץ, המעגלים האלה של אנשים שפתאום נפגשים, בעיקר במסגרות צבאיות, מכל מיני מקומות, ואיכשהו הם קשורים, ואיכשהו משיקים. צריך לזכור את כולם. תודה. אנחנו עזבנו את בודפסט, המחלקה של שאולי, שני הטנקים, בתאריך שאני לא זוכר אותו בדיוק עכשיו, אבל זה היה במחצית השנייה של אוקטובר, אולי בשלהי אוקטובר, אולי בנובמבר, וחברנו לצד המערבי של התעלה, לגדוד 9 המחודש שהלך והתגבש ונאסף, שרידה ושאריו הלכו ונאספו לכדי הקמתו מחדש של גדוד 9 שריון. אנחנו עברנו, המעבר של התעלה הוא היה מעבר שזכרו לי מאוד, זה היה בלילה. היו איזה די פיצוצים ברקע, אני לא יודע מה זה היה, אבל זה לא, אני לא זוכר אם זה הייתה כבר הפסקת אש או שהיו הסכמי הפרדה, אבל הסכמי הפרדה תמיד היו תחת אש כל הזמן. וכשעברנו את התעלה, שאולי קרא לי ואמר לי, דני, בוא, עברנו על דוברה, לא על גשר גלילים, על דוברה, העבירה אותנו, ואמר לי, דני, תוציא את הראש, בוא תראה, אנחנו עוברים את התעלה. ועד היום עברנו אותה באימונים, עברנו כביש. אמרתי לו, שאולי, אני ניצלתי עד היום, אני לא מוציא עכשיו את הראש. נעבור, נגיע לצד השני. באמת בצד השני התמקמנו באזור שדה התעופה פאיד. שם לאט לאט התגבש גדוד 9 מול אסמאעיליה. החזקנו שם את הכוח שהתגבש ונאסף לאט לאט. מדי פעם בפעם היינו יורים לכיוון של המצרים, היינו מקבלים מורא על מנת שידעו שאנחנו פה, וכשהייתה נפילה בשיחות בין הצדדים, שמה במערב אפריקה, שהיינו שמה כמה חודשים טובים, עשינו גם קורס מט"קים, ומסדר הסיום היה על שדה התעופה פאיד, ואני קיבלתי שם את הדרגות סמל שלי כאחד ממצטייני הקורס. קיבלתי את הדרגות ענד ליותם אריאל שרון. אחר כך עשינו מה שנקרא, בדרך כלל בשריון עושים קורס קציני שריון ואז השלמה חילית. אנחנו עשינו הפוך, עשינו השלמה חילית ואז עשינו את בה"ד 1, והמשכתי את המסלול הצבאי כמו שפירטתי מקודם. אני מזה כמה עשרות שנים עורך דין, שותף במשרד עורכי דין בתל אביב. יש לי, אני נשוי לחני, רחל הרינג. אנחנו מכירים מגיל 17, אבל התחתנו רק כעבור 10 שנים, כאשר הייתי רואה אותה מדי פעם בפעם. אבל לא היה בינינו ממש שום קשר, הייתה חברה של בדודה שלי, ואז באיזשהו אירוע פגשתי אותה, נפגשנו כשהיינו בני 26, אחרי שנפגשנו כמה שנים קודם, ומפעם לפעם כאמור ראיתי אותה,
אחרי כמה חודשים החלטנו שטוב די, מספיק, נתחתן. היא עשתה את הדוקטורט באוניברסיטת תל אביב, ונסענו ועשינו פוסט. היא נסעה ועשתה את הפוסט שלה בניו יורק. סגרנו בניו יורק למעלה משנתיים. נולדו לנו 3 ילדים, יובל, טל ויעל. יעל, הבת שלי שהתחתנה לא מזמן, גם בניגוד לי התמידה בלימודי הרפואה. אני סיפרתי שנסעתי ללמוד עם אילן בר, עם הטען קשר שלי, רפואה בפירנצה באיטליה. הוא השלים, אני חזרתי, אבל הבת שלי השלימה ממש לפני כשבוע את לימודי הרפואה ועשתה שלה בהצטיינות. היא תהיה רופאה טובה והתחתנה. ויש לי לבן שלי, האמצעי טל, יש בן, אז יש לי נכד בשם גבריאל, הנסיך גבריאל, קסם של דבר. אני רק מקווה שלילדים האלה ולנכדים האלה תישאר מדינה כמה שאפשר רגילה, נורמלית, ושלא תקבל כדבר מובן מאליו שהיא חייבת לחיות כל חיי בה. תודה רבה, דני. תודה לך. באמת, אני רוצה להגיד שזה יהיה בשידור. אני חושב שאתה עושה, ואולי חבריך האחרים גם שעושים, ההנצחה הזאת, העדויות האישיות האלה, הוא שוב גם למרואיין. זה נכון, כי אתה פורק יוצא מזה, וזה חי בתוכך. אבל זאת קודש שאנשים אינם, כדי להנציח סיפורים לוחמים של אנשים על מה שעברו, ויש משהו בשימור הזה, מעבודת הקודש הזאת, למען ההיסטוריה ולמען הילדים, ולמען זה שעם שלא מכיר את ההיסטוריה שלו, אין לו עתיד. ולגבי העתיד, אתם האנשים שבונים אולי עתיד יותר טוב לילדים של כולנו ולנכדים של כולנו. ולכן מגיע לך באופן אישי, יוסי פרץ, תודה מכל הלב. ממש. תודה לך, דני. ממש. תודה.